אנחנו נמצאים בערב ראש הש... בערב יום הכיפורים. היינו רוצים לדבר קצת על נושא אחד שקשור לקדושת יום הכיפורים. ידועה הגמרא במסכת ברכות, מספרת הגמרא שחזקיה המלך חלה את חוליו, שחז"ל הקדושים אומרים שלא היה אדם שהיה חולה ברמה כזאת וחזר בחזרה לחיים כמו שחזקיה היה. והנביא ישעיהו בן אמוץ מגיע אליו בדבר השם ואומר לו, צב לביתך כי מת אתה ולא תחיה, תכין צוואה, אתה עומד להסתלק מן העולם. שואל אותו חזקיה המלך, צריך לדעת שחזקיה המלך היה אחד האנשים שהיה מועמד של הקדוש ברוך הוא להיות משיח, כמו שחז"ל הקדושים אומרים, ביקש הקדוש ברוך הוא לעשות חזקיה משיח וסנחריב גוג ומגוג. הוא מגיע אל חזקיה המלך ואומר לו, צב לביתך כי מת אתה ולא תחיה, תכין צוואה, אתה עומד להסתלק מן העולם. שאל אותו למה, אמר לו, בגלל שלא הקמת בית. כל אדם מצווה להקים בית, מצווה על מצוות פריה ורביה, ולא הקמת בית, לכן אתה עומד להסתלק מן העולם. אמר לו, הסיבה שלא הקמתי בית כי ראיתי ברוח הקודש שיצאו ממני בנים לא טובים. אמר לו הנביא ישעיהו בן אמוץ, מה זה העסק שלך? מי דמיפקדה תבאי לך למיבד, אתה מצווה להתחתן, תתחתן, מה שהקדוש ברוך הוא ירצה להוציא ממך יוציא ממך, אל תיכנס לחשבונות שמיים. בלשון הגמרא, בהדי כבשי רחמנא למה לך? למה אתה נכנס לכבשונו של הקדוש ברוך הוא? אמר לו חזקיה המלך, אם ככה תן לי את ביתך. אמר לו הנביא, אני לא אתן את ביתי כי אני לא רוצה בת אלמנה, לא אתן לך את ביתי. אמר לו, אם ככה סיימת את הנבואה, בן אמוץ קלה נבואתך וצא, שכך מקובלני בבית אבי אבא, אפילו חרב חדה מונחת על צווארו של אדם, אל יתייאש מן הרחמים, שנאמר, הן יקטלני לא היחל. מיד מספרת הגמרא, ויסב חזקיה פניו אל הקיר והתפלל. שואלת הגמרא, מה אכפת לך אם הוא סיבב את הפנים לקיר או סיבב את הפנים לסלון, למה נפקא מינה איפה הוא הסתובב? אומרת הגמרא, הכוונה שהתפלל מקירות ליבו, ביקש רחמים מהקדוש ברוך הוא שיאריך ימיו ושנותיו בטוב ובנעימים, והקדוש ברוך הוא שמע לבקשתו והאריך את חייו ב-15 שנה. חזקיה ביקש מהקדוש ברוך הוא אות, והוא נתן לו אות, החזיר את השמש אחורנית. לאחר שהקדוש ברוך הוא שלח את הנביא ואמר לו שהוא מאריך לו את החיים ב-15 שנה, והמפרשים דנים למה 15 דווקא, הסיבה היא כיוון ששם שמיים של י"ק נמצא בין איש לאישה. איש ואישה לשניהם יש אש, רק שבאיש יש י' ובאישה יש ה', ואיש ואישה שכינה שרויה ביניהם, זה באות י' ה', וי' ה' בגימטריה 15. אז לכן, היות והוא הסכים להתחתן, אז האריכו לו את החיים ב-15 שנה. לאחר שהוא התחתן עם הבת של הנביא ישעיהו בן אמוץ, נולדו לו שתי ילדים. לאחד קראו רב שקה, לשני קראו מנשה. רב שקה מת, נשאר מנשה בן יחיד, ומנשה מלך אחרי אבא שלו. אני לא נכנס עכשיו לדבר על מנשה, כי כבר דיברנו אודותיו בעבר, אין טעם לחזור על הדברים. אנחנו רק רוצים לקחת נקודה אחת. חז"ל הקדושים אומרים שמנשה אין לו חלק לעולם הבא. כך אומרת המשנה בתחילת פרק חלק, מסכת סנהדרין. אומרים חז"ל, כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא חוץ. וחז"ל מונים כמה אנשים שאין להם חלק לעולם הבא, אחד מהם זה מנשה, צריך לדעת שהזוהר חולק על זה, ואומר שלמנשה כן יש חלק לעולם הבא, ועד הרבה הוא ראש מדור התשובה בשמיים, כך כותב הזוהר הקדוש. בגמרא במסכת יבמות יש המשך לסיפור. הגמרא ביבמות דף מ"ט מספרת שיום אחד קורא מנשה המלך לסבא שלו, הנביא ישעיהו בן אמוץ, ושואל אותו שלוש שאלות. שאלה ראשונה הוא שואל אותו, משה רבך אמר כי לא יראני האדם וחי,
משה רבינו אומר, לא יכול להיות שאדם יראה את הקדוש ברוך הוא וישאר בחיים. ואתה אמרת, ויראה את השם יושב על כיסא רם וניסה, איך ראית אותו ונשארת לחיות? זה סותר את מה שאמר משה רבינו. משה רבך אמר, כי מי כהשם אלוקינו בכל קוראינו אליו, מתי שאתה קורא לקדוש ברוך הוא עונה, ואתה אמרת, דרשו השם בהימצאו, קראו בי אותו קרוב, משמע שיש זמנים שהוא קרוב, ויש זמנים שהוא לא קרוב. משה רבינו אמר את מספר ימיך עמלה, ואתה אמרת, והוספתי על ימיך 15 שנה. הנביא ישעיהו בן אמוץ לא ענה לו על השאלות שלו, והגמרא שם מסבירה למה, והוא ידע שהוא לא יצליח להימלט ממנו, ורצונו של מנשה להרוג אותו, אז הוא נמלט. הוא לא יכל להימנט באופן פיזי, כי הוא ידע שהוא יהרוג אותו מיד. הוא אמר שם, ובאמצעות השם הזה שהוא אמר שם קדוש, הוא זכה לצאת משם בשלום, והקדוש ברוך הוא הביא אותו להיכנס בתוך עץ של ארז חלול, והוא השתחל פנימה לתוך הארז ונעלם מעיני בשר בדם, לא ראו אותו. המפרשים שואלים למה דווקא עץ ארז, אז ידוע מה שנאמר בפסוק, צדיק התמר יפרח כארז בלבנון נשגה, לכן הוא נכנס לארז ולא לברוש, שם הוא נכנס וישב בתוכו. נו, נשאלת השאלה, אם הוא יתחבא כל כך טוב, אז איך תפסו אותו? מספרת הגמרא שמנשה הלך לחפש אותו ומצא אותו שהוא נמצא בתוך עץ ארז. איך הוא מצא אותו? מספר הירושלמי שהציציות של הנביא ישעיהו בן אמוץ נשארו מחוץ לעץ. פתאום רואה מנשה שיש ציציות מחוץ לעץ, הוא אומר, מה עושים פה ציציות? זה לא יכול להיות שבן אדם תלה שם ציציות. הלך אל העץ ומצא את הסבא שלו שקוע בתוך העץ, הלך הביא מסור וחתך את העץ עם הסבא שלו בפנים, וחתך לסבא שלו את הפה. וחז"ל אומרים שזה היה עונש ברמה של הנביא ישעיהו בן אמוץ על מה שהוא אמר, ובתוך עם טמא שפתיים אנוכי יושב. טוב, זה הסיפור שמופיע על מנשה המלך. הנביא ישעיהו בן אמוץ סירב לענות למנשה על השאלות שלו, אבל השאלות הן שאלות. אם כתוב בתורה, כי מי גוי גדול אשר לא אלוקים קרובים אליו כהשם אלוקינו בכל קוראינו אליו, אז איך אומר הנביא בדבר השם, דרשו השם בהימצאו, קראו בי אותו קרוב? איך יכול להיות? משמע שיש קרוב ולא קרוב. את השאלה הזאת שואלת הגמרא במסכת ראש השנה בדף י"ח. אומרת הגמרא, דע לך, נכון, הקדוש ברוך הוא קרוב לכל קוראיו, לכל אשר יקראו באמת. הקדוש ברוך הוא תמיד קרוב בכל עת ובכל שעה שפונים אליו. אבל יש זמן מיוחד של קרבת אלוקים מיוחדת. הוא תמיד קרוב. אבל יש קרוב ויש קרוב. יש קרוב מה שנקרא קרוב אליך באותו דירה, ויש קרוב אליך ליד כיסא ליד כיסא. זה קרוב, כמובן, גם אם הוא אותו בניין באותו דירה הוא קרוב אליך. גם אם הוא דירה מולך הוא גם קרוב אליך. אבל יש מה שנקרא קרבת אלוקים כזאת שהוא צמוד אליך, וזה בעשרת ימי תשובה. הימים האלה שאנחנו נמצאים בהם, בין כסל לעשור, אלה הימים האלה של קרבת אלוקים מיוחדת. וחז"ל הקדושים אומרים, שתדע לך, שכמו שיש בפסח זמן חירותנו, וכמו שיש בסוכות זמן שמחתנו, יש בשנה זמן שנקרא זמן תשובתנו, זמן של תשובה. בזמן של תשובה זה בעשור היומים שבין ראש השונה ליום הכיפורים. כל השנה זה זמן של תשובה. אנחנו אומרים בכל יום הרוצה בתשובה. אנחנו אומרים קריאת שמע על המיטה עושים תשובה. יש לנו יום כיפור קטן עושים תשובה. כל זמן הוא זמן של תשובה. כל יום צריך לחזור על העוונות שלו. כתוב בחז"ל, עבר אדם על מצוות עשה ועשה תשובה, מוכנים לו מיד. אז ודאי שעדיף להתוודות כל לילה לפני שאדם הולך לישון, להתוודות. זה ודאי שצריך לעשות את זה. אבל יש זמן מסוגל לתשובה. זמן שהשערים פתוחים, זמן שהקדוש ברוך הוא מחכה לנו, זה הזמן הזה. ואדרבה, כתוב ברבנו יוינה, ויעזור השם לשווים כאשר אין יד טיבה משגת. הקדוש ברוך הוא עוזר לבן אדם שרוצה לחזור בתשובה, הקדוש ברוך הוא עוזר לו. והרמב״ם בהלכות תשובה כותב, אף על פי שהתשובה והצעקה יפה לעולם, בעשרה ימים האלה שבין ראש השנה ליום הכיפורים היא יפה ביותר ומתקבלת מיד, שנאמר דרשו השם בהימצאו. חז"ל הקדושים אומרים שבימים האלה שבין ראש השנה ליום הכיפורים, תפילת יחיד יכולה לקרוע גזר דין
מה שאי אפשר לפעול כל השנה רק בציבור. יחיד יש לו כוח של ציבור בימים האלה, שנבין מה מונח כאן ביסוד הזה. וצריך לדעת שהיום הזה, יום הכיפורים, נקבע כבר בראשית הבריאה, כמו שהגמרא בפסחים אומרת ששבעה דברים נבראו בעולם עד שלא ברא את העולם, אחד מהם זה תשובה, אז הקדוש ברוך הוא יכין ביחד עם התשובה יום מסוגל לתשובה. מהו היום המסוגל לתשובה? זה יום הכיפורים. כותב החינוך במצווה קפ"ה שהיה מחסדי האל על בריאותיו לקבוע להם יום אחד בשנה לכפרה על החטאים עם התשובה שישובו. כותב החינוך שאם יתקבצו עוונות הבריאות שנה שנה תתמלא שעתם לסוף שנתיים או שלוש או יותר והתחייב העולם כליה. אם רחמנא ליצלן לא היה מציאות כזאת של יום כיפור, היינו אוספים עבירות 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 והיינו מגיעים לה שנקרא היה מוקדש את השאה, ואז מה היינו מגיעים? היינו מגיעים לדור המבול, היינו מגיעים לדור אנוש, רחמנא ליצלן. הקדוש ברוך הוא היה משחית את העולם, רחמנא ליצלן. על כן ראה הקדוש ברוך הוא בחוכמתו, כדי לקיים את העולם, לקבוע יום אחד בשנה לכפרת חטאים לשווים, ומתחילת הבריאה יעדו וקידשו לכך, ואחר שיעדו האל ברוך הוא אותו היום לכפרה, נתקדש היום וקיבל כוח הזכות מאיתו עד שהוא מסייע בכפרה. הקדוש ברוך הוא עוזר, כמו שאומר רבנו יונה, ויעזור השם לשווים כאשר עניין טבעם משגת. רבותיי, בואו ננסה להבין כאן דבר נפלא. בספר אבני נזר של הרבי מסוכותשוב, והאמת היא שיש היהודי הקדוש מפשיסחה משלים את הדברים שלו בצד הנגדי, אמר הרבי מאבני נזר, מהרבי מסוכותשוב, אמר יסוד נפלא. ישנה משנה במסכת כלים, פרק י"ז. אומרת המשנה, כל מה שנברא ביום הראשון יש בו טומאה. דהיינו, ביום הראשון נבראה האדמה, בריש יצבור אלוקים את השמיים ואת הארץ. אז נבראה האדמה. כשהקדוש ברוך הוא ברא את האדמה, מי שעושה כלי מהאדמה, כגון כלי חרס, מקבל טומאה. מה שנברא בשני לא מקבל טומאה. למה? כי בשני מה הקדוש ברוך הוא עשה? הפריד בין מים עליונים למים תחתונים, זה לא מקבל טומאה. מה שנברא ביום השלישי מקבל טומאה. מה עשה הקדוש ברוך הוא ביום שלישי? ברא אילנות. הוא ברא אילנות, עשית כלי מעץ, אז זה מקבל טומאה. מה שנברא ברביעי לא מקבל טומאה. מה הקדוש ברוך הוא ברא ביום רביעי? מאורות, אז לא מקבל טומאה. מה שנברא בחמישי לא מקבל טומאה מדאורייתא, אבל מקבל טומאה מדרבנן. מדאורייתא, אם עשית כלי מעופות ודגים, לא מקבל טומאה. מדרבנן, אומרים חז"ל, יש לנו שני דברים שמקבלים טומאה, כנף האוזנייה וביצת הנעמה. הכנף של האוזנייה והביצה של בת היענה מקבלים טומאה. זה מדרבנן, מדאורייתא לא. מה שנברא בשישי מקבל טומאה. כלי מאדם, כלי מבהמה, מקבל טומאה. מה שנברא בשבת לא מקבל טומאה. לא נברא שום דבר, אבל בשבת לא מקבל טומאה. אז מה יש לנו? יש לנו כאן איזה ימים של טומאה? ראשון, שלישי, שישי. זה מה שיש לנו ימים של טומאה. אמר אבני נזר, יום הכיפורים לעולם לא יחול. לא בראשון, לא בשלישי ולא בשישי. כי אין ליום כיפור שום קשר לטומאה. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, אמר, אני לא בורא דבר של טומאה ביום שבו יהיה יום הכיפורים. ללמד אותך שהקדוש ברוך הוא, כשהוא תכנן את בריאת העולם, הוא תכנן וידע שיום הכיפורים יכול לחול רק ביום שאין לו שום קשר לטומאה. אמר היהודי הקדוש מפשיסחה על הדברים האלה, מבלי לציין, הוא ציין את המשנה הזאת ואמר, פורים חל רק בימים שיש בהם טומאה. פורים יכול לחול או ביום ראשון, או ביום שלישי, או ביום חמישי, או ביום שישי. יום חמישי אמרנו גם אין טומאה, הוא אומר נכון, אין טומאה מדאורייתא, אבל מדרבנן יש, פורים זה מדרבנן. אם זה מדרבנן, אז זה חל מדרבנן. פירוש הדבר שפורים, זה מה שכותב הארי הקדוש, מי נתלה במי? יום הכיפורים הוא כמו פורים, שהפורים יותר גדול מיום הכיפורים. למה? הוא אמר יום הכיפורים חל רק בימים שאין בהם טומאה, ואילו יום הכיפורים רק בימים שאין בהם טומאה. אז רואים שהקדוש ברוך הוא כשהוא תכנן את העולם, הוא תכנן אותו בצורה כזאת
שיום הכיפורים יהיה רק בימים קדושים שאין בהם טומאה, והשנה בעזרת השם יום שני, היום שהקדוש ברוך הוא הפריד מים עליונים עם יום תחתונים, הכל סביב מים של טהרה, זה יום הכיפורים דהשתא. רבותיי, הרמב״ם והגמרא אומרת, דרשו השם בהימצאו קראו בהיותו קרוב. אם ישנו יהודי שעדיין לא מרגיש קרבת אלוקים, כי הוא לא מרגיש את הימים האלה, הוא צריך לדעת שיש לו או בעיה, או בדרשו, או בקראו. הנביא אומר, דרשו השם בהימצאו קראו בהיותו קרוב. אם אתה לא מרגיש את ההרגשה הזאת של קרבת אלוקים, חסר לך או בדרשו השם בהימצאו, או קראו בהיותו קרוב. חסר לך. אחר היית מרגיש. אין אדם שלא מרגיש בשעות האלה לפני יום הכיפורים, את ההרגשה הזאת מתקרבים אל היום הגדול של החנינה. יש לנו מושג מה זה יום הכיפורים. היום הכי שמח בשנה זה יום הכיפורים. יום מחיקת עוונות. אין לנו מושג מה זה עוון אחד, מה זה חטא אחד, מה זה פשע אחד. אין לנו מושג. שהקדוש ברוך הוא מוחה לעוונתם של ישראל. אין לנו מושג איזה דבר נפלא הוא יום הכיפורים. הרב שך, זכר צדיק לברכה, אמר בישיבה, ואולי אפשר להכניס את זה לעוד נושא בעניין יום הכיפורים. אמר הרב שך, זוג שרוצה לרכוש דירה, נו, לרכוש דירה היום זה לא דבר פשוט, מיליון שקל, מאיפה ייקח את ההון הזה? אמר הרב שך, תאר לך שמשרד השיכון מחלק דירות, מחלק דירות, עמידר, יש דירות, מחלק דירות. יש לו לחלוקה 250 דירות ויש 2,500 ממתינים. 10% מאותם 2,500 תרכשו דירה. צריכים לעבור למשרד השיכון, יש 10 ימים שבהם משרד השיכון שומע רעיונות ובסוף מחליט למי לחלק. נו, איך היה נראה 10 ימים האלה? מתי היית מגיע לעמוד בתור? שאל הרב שך. יומיים קודם היית כבר יושב שם וקובע תור, תופס, או מביא כיסא או לא מביא כיסא, או עומד ברגליים. לא היית אומר אפילו רגע אחד, אני עייף. למה אתה לא עייף? כי עוד מעט מחלקים דירות, אז אתה לא עייף. לא כואב לך הרגליים ואתה מחליף בינך, אתה עומד ואשתך עומדת, ואתה מביא חברים כדי לא להשבית את התור, נפלא. אמר רב שך, דירה זה דבר גשמי. ראשון יום כיפר לא נותנים דירות, נותנים חיים. נותנים פרנסה, נותנים בריאות. עוצרים מגפות. מי לא מרגיש, הולכים לקראת היום הגדול הזה של בראש השנה יכתבון, וביום צום כיפור יחתמון. אם אדם לא מרגיש את זה, אז הוא לא יודע מה ההרגשה הזאת של להרגיש, מה התביעה. על מישהו שיש לו חטא ואבון. בשנה זו קוראים בשבת תשובה את פרשת האזינו. פרשת האזינו מופיע פסוק, והפסוק הזה, כפי שרש"י אומר בספר איוב, קשור ליום הכיפורים. הדברים מובאים בשם רבי שמשון רפאל הירש, מבלי הפסוק באיוב. אומרת התורה, כנשר יאיר קינו על גוזליו ירחף, יפרוס כנפיו, ייקחהו, יישאהו על עברתו, השם בדד ינחנו ואין עמו אין נחר. אומר רש"י, כנשר יאיר קינו, נהגם ברחמים ובחמלה, כנשר הזה שהוא רחמני על בניו, ואינו נכנס לקינו פתאום. עד שהוא מקשקש ומטרף על בניו בכנפיו בין אילן לאילן, בין שוחה לחברתה, כדי שיורו בניו ויהיה בהם כוח לקבלו. יאיר קינו, אומר רש"י, יעורר את בניו. על גוזליו ירחף, אינו מכביד על עצמו עליהם, אלא מחופף, נוגע ואינו נוגע. אף הקדוש ברוך הוא שדי לא מצענו שגי כוח, פסוק גם הוא בספר איוב. וכשבא הקדוש ברוך הוא ליתן תורה לישראל, לא נגלה עליהם מרוח אחד, אומר רש"י, אלא מארבע רוחות. יפרוס כנפיו, ייקחהו, יישאהו על עברתו, כשבא לתלה ממקום למקום, אינו נוטלם ברגליו כשאר העופות. לפי ששאר העופות, אומר רש"י, יראים מן הנשר, שהוא מקביא על העוף. אז מה הוא עושה? לפיכך הוא נוסם ברגליו מפני הנשר.
אבל הנשר אינו ירא אלא מן החץ, ופיכך נושם על כנפיו, אומר מוטב ייכנס החץ בי ולא בבניי. אף הקדוש ברוך הוא, ואשא אתכם על כנפי נשרים כשרדפו מצרים אחריהם והשיגום על הים, היו זורקים בהם חיצים ואבני בלסתראות, מיד וישא מלאך האלוקים ויבוא בין מחנה מצרים ובין מחנה ישראל. הקדוש ברוך הוא כאן נמשל לנשר, וכנסת ישראל נמשלים לגוזלים. והקדוש ברוך הוא לקח אותנו על הכתפיים שלו, שנאמר, ואשא אתכם על כנפי נשרים ואביא אתכם אליי. רבי שמשון רפאל הירש, כך מובא בשמו, אמר שהנשר הזה מגיע ביום הכיפורים. כנשר יאיר כינו על גוזליו ירחף, הקדוש ברוך הוא יורד לאט לאט, החל מראש חודש אלול, הוא מתקרב אלינו ועובר משוחה לשוחה, מאילן לאילן. בראש חודש אלול מתחילים לתקוע בשופר, היתקע שופר בעיר ועם לא יחרדו, בני עדות ספרד מתחילים לבקש סליחות, בני עדות אשכנז מתחילים לדוד השם הורי ואישי, וככה הוא עובר מאילן לאילן, משוחה לשוחה, שובו בנים, תתעוררו, אני עומד להגיע. מגיע שבוע לפני ראש שנה, בני עדות אשכנז מצטרפים לסליחות, מגיע ראש השנה, תקיעת שופר, סימנים, עשרת ימי תשובה, יש לנו אבינו מלכנו, תוספות בתפילה של הסליחות, תוספות של מזמורים נוספים. הקדוש ברוך הוא לא נוחת בבת אחת. הנביא יואל אומר על יום הכיפורים, כי גדול יום השם ונורא מאוד, מי יכילנו? מי יכול להכיל, מי יכול להחזיק את יום הכיפורים? אילו הקדוש ברוך הוא היה נוחת עלינו בבת אחת, לא היינו עומדים בזה. לא היינו יכולים לעמוד על זה שהקדוש ברוך הוא ירד עלינו מכה אחת ויגיד מחר יום הכיפורים. עשה איתנו הקדוש ברוך הוא חסד. ואותם 40 יום שהיה משה רבינו במרום מכין אותנו להיכנס ליום הכיפורים. והקדוש ברוך הוא עובר מאילן לאילן, משוחה לשוחה, עד שהוא יורד למטה. מתי הנחיתה שלו למטה? ביום הכיפורים. ביום הכיפורים הנשר יורד על העץ לגמרי. זה היום הזה. הדברים שרבי שמשון רפאל הירש לקוחים מרעיון אישי שלו. אבל ראיתי בספר אורי ואישי, שהוא מביא, אורי ואישי, מביא מספר איוב בפרק למתת. נקרא את הפסוקים בפנים ונראה כמה הקדוש ברוך הוא שומר על הגוזלים שלו ביום הכיפורים. אומר איוב בפרק למתת, אם על פיך יגביע נשר וכי ירים קינו, סלע ישכון ויתלונן על שן סלע ומצודה. משם חפר אוכל, למרחוק עיניו יביטו, ואפרוחיו יעלעו דם, ובאשר חללים שם הוא. אומר רש"י במקום, אני מקריא, אם על פיך יגביה הנשר השכינה, מי זה הנשר? זה הקדוש ברוך הוא, שנאמר כנשר יאיר קינו על גוזליו ירחף. מה עושה הקדוש ברוך הוא ביום הכיפורים? על מה זה מדבר? על הנשר. על מה הנשר יום הכיפורים? מסלק פמליה שלו כדי לאפשר לאהרון לבוא אל הקודש ביום הכיפורים. אהרון הכהן נכנס פעם אחת בשנה לקודש הקודשים. מלאכי השרת ינסו למנוע ממנו. השטן מנסה למנוע ממנו להיכנס לקודש הקודשים. הוא יודע שכל כפרת עם ישראל נתונה בכניסתו לקודש הקודשים. בזאת יבוא אהרון אל הקודש. הוא ינסה בכל דרך למנוע. מה עושה הקדוש ברוך הוא? אומר רש"י, אם על פיך יגביע נשר, זו השכינה, מסלק פמליה שלו, שלא יזיקו לאהרון בבוא אל הקודש ביום הכיפורים. אז הנשר, כשהוא יורד למטה, הכוונה ליום הכיפורים. סלע ישכון ויתלונן, אומר רש"י, אהרון הכהן, כשהוא נכנס עם הכף והמחתה לקודש הקודשים, הוא שם אותה על גבי אבן השתייה, הוא בטוח. במה הוא בטוח? משם חפר אוכל, מתפלל על צורכי כל השונו כולו. מבקש אהרון את התפילה שכולנו אומרים ביום הכיפורים, בשעה שהוא נכנס לקודש הקודשים, יש לו תפילה שהוא היה אומר, אנחנו אומרים את זה, במהלך תפילת המוסף, יש לנו את הסדר, שאומר הכהן, היה מבקש בקשה שלמה על עם ישראל, ואת הבקשה הזאת אנחנו מזכירים תוך כדי התפילה. את התפילה הזאת תירתום לפניך השם אלוקינו ואלוקי אבותינו,
שתהיה השנה הזאת הבאה עלינו ועל כל עמך בית ישראל, שנת אוצרך הטוב תפתח לנו, שנת אוסם, שנת ברכה, שנת גזרות טובות מלפניך, שנת דגן תירוש ויצר, שנת הרווחה והסלחה וקיימים, שנת ויעוד בית מקדשך, שנת זול, שנת חיים טובים מלפניך. הוא מדבר כאן ארוכה, הוא לא מעריך יותר מדי בתפילה. אומרים חזל, למה? כדי שלא להביט את ישראל. אומר כאן רשי במקום, משם חפר אוכל. אהרון הכהן נכנס עם הקף והמחתה, הוא מבקש על צוחה כל השנה, הוא מבקש על עם ישראל. והשטן מנסה בכל דרך למנוע אותו, שלא ייכנסו לקודש הקודשים, שלא יתפללו. הוא מנסה לטמא אותו, כי הוא יודע שהכל נמצא בתוך קודש הקודשים. השטן עושה כל דרך כדי להביא אותו שלא ייכנס פנימה עם הקף והמחתה, כדי לעצור את השפע מעם ישראל. כל השפע נכנס בתפילת הכהן הגדול ביום הכיפורים לקודש הקודשים. ומה הוא עושה? מנסה לעצור את זה. אז מה עושה הקדוש ברוך הוא? אם על פיך יגביע נשר, השכינה מסלק את פמליה שלו, שלא יזיקו לארון הכהן בבועל הקודש ביום הכיפורים. הקדוש ברוך הוא דואג, הבנים שלי יותר חשובים לי, הגוזלים שלי חשובים לי. זה הגוזלים של הקדוש ברוך הוא, זה כנסת ישראל. משם חפר אוכל, מתפלל לצוחה כל השנה, ואחר כל הכבוד הזה, כותב כאן רשי, שילם אהרון הכהן מחיר כבד מאוד, במיטת שני אפרוחיו. תראו לשון של רשי, מתו לו שני גוזלים, מתו לו שני אפרוחים. מי זה האפרוחים? נדב ואביהו. ועל ידי שמתו, הם זכו שמה? שיתקדש מי שנפלה אימתי על השאר. יתקדש שמו של הקדוש ברוך הוא בעולם, שנפלה אימתו על השאר, כולם פחדו, בקרובה יקדש, מה נהיה כתוצאה מזה? אלה הדברים שאומר רשי בספר איוב. רבותיי, למדנו מכאן, שכנשר יאיר קינו, אומר רבי שמשון רפאל הירש, הקדוש ברוך הוא יורד לקן, מתי זה מגיע? יום הכיפורים. הנה יש לנו רשי הקדוש בספר איוב, שמדובר על זה, שהוא יורד למטה ושומר עלינו, על הגוזלים, שהכהן הגדול יוכל להיכנס לקודש הקודשים. רבותיי, שואל הספר אורי ואישי שאלה מאוד יפה, למה נמשל הקדוש ברוך הוא לנשר מכל העופות? מה נמשל? הרי רשי כותב שהוא רחמני על בניו, יש לו רחמים על הילדים שלו. רבותיי, כל העופות רחמנים על הילדים שלהם, חוץ מעוף אחד שחזל מעידים שהוא לא רחמני על הגוזלים שלו, זה העורב, והעורב צועקים לבני העורב אשר יקראו. צריך לדעת שגם העורב רחמני, רק הוא חושב שזה לא הילדים שלו. אם הוא היה בטוח זה הילדים שלו, היה רחמני. רק הוא רואה שהם לבנים, אז הוא אומר, הם לבנים, כנראה שזה לא שלי, זה של מישהו אחר. אבל פירוש הדבר, אין כל עוף הוא רחמני, כל אחד, כל בעל חיים רחמני על הילדים שלו. אנחנו יכולים לראות כאן, מסביב לסלנו, חתולים. תנסה פעם למקום להגיע שיש חתול שנמצא ביחד עם הגורים שלו. אתה מנסה להגיע, מה? הוא מיד מנסה לקפוץ עליך. הוא מנסה להגן על הגורים שלו. כל אחד מרחם על הילדים שלו. השם ירחם. אז מה המיוחד בנשר? התשובה לכך היא פשוטה מאוד. הנשר יש בו שילוב. מה השילוב שיש לו? מצד אחד הוא עוף אכזרי מאוד. הוא עוף אימתני מאוד. הוא גדול. הוא מלך. הוא גיבור. הוא נקרא מלך העופות, כך אומרת הגמרא בחגיגה. הוא נקרא גאה שבעופות. הוא הגבוה ביותר, הוא אף הכי גבוה, הוא הכי חזק, הוא הכי עוצמתי. ומצד שני, אחד שהוא עוצמתי וחזק וגיבור, הוא לא רחמן. אחד שהוא אכזרי, אחד שהוא אמתני, הוא לא מרחם, זה לא תכונה שלו. אצל הנשר מצאנו דבר והיפוכו. מצד אחד הוא אכזרי, מצד אחד הוא אמתני, מצד אחד הוא מפחיד, מצד אחד הוא יכול לחטוף גוזלים של מישהו אחר מהכתפיים שלו, אבל הילדים שלו, הוא מוכן שייכנס החץ בו ולא בילדים שלו. הוא אומר, אני מוכן למות בשביל הילדים שלי. זה לא מצאנו אצל אף אחד. זה מצאנו רק אצל הנשר. ולכן כאשר רוצים להמשיל את הקדוש ברוך הוא, ממשילים אותו לנשר. מצד אחד, תקיף לו עד. הקדוש ברוך הוא נוירו ואויוין. יום הכיפורים זה נוירו ואויוין, כי גדול יום השם ונורא מאוד, נורא. אבל מצד שני, הקדוש ברוך הוא נלחם על הגוזלים שלו.
קדוש ברוך הוא בא ואומר, אני שומר שלא יפגעו באהרון כדי שיוכל להגן על הגוזלים שלי. אז יש כאן שילוב נדיר, שממשילים את הנשר ליום הכיפורים, זה המשל הוא נפלא ביותר. כי גם יום הכיפורים זה שילוב של תקיפות מחד גיסא ושיא של רחמים מאידך גיסא. רבותיי, תקיפות, כולנו יודעים בפיוט של רבי אמנון ממגנצא. אומר רבי אמנון, מלאכים יחפזון וחילו רעדה יוחזון ויאמרו הנה יום הדין. בראש השנה יכתבון ויום צום כיפור יחתמון. כמה יעברו וכמה יבראו מיחיה מימות השם ירחם. כי גדול יום השם ונורא מאוד מי יחילנו. ראש השנה זה לא צום. ראש השנה אומר לנו הנביא עזרא, לכו יאכלו משמנים ושתו ממתקים ושילחו מנות אין לכון לו, כי חדוות השם ימאוסכם. זה יום של אכילה ושתייה ושמחה לפני הקדוש ברוך הוא. לכו יאכלו משמנים ושתו ממתקים, צריך לשמוח במלאכה של הקדוש ברוך הוא. מגיעים ליום הכיפורים, זה פחד, פחד, כי גדול יום השם ונורא מאוד מי יאכילנו. אבל עם הפחד זה היום הכי שמח בשנה, גילו ברעודו. צריכים לשמוח עם הפחד הזה. למה לשמוח עם הפחד הזה? כי חז"ל הקדושים אומרים במשנה במסכת תענית, לא היו ימים טובים לישראל כ-15 באב וכיום הכיפורים. שואלת הגמרא, בישלמה יום הכיפורים, מובן? יום נתינת לוחות, אומרת הגמרא, יום מחילת עוונות, מובן טוב מאוד. אבל מה קורה בט"ו באב? הגמרא עונה תשובה, לא היו ימים טובים לישראל, אין ימים יותר טובים מיום הכיפורים, אין! חז"ל בתנת ואליהו רבה בפרק א' אומרים חז"ל, ימים יוצרו ולא אחד בהם. קדוש ברוך הוא יצר 365 ימים בשנה, אבל יומו של הקדוש ברוך הוא יום הכיפורים. אומרים חז"ל שהוא יום שמחה גדולה לפני מי שאמר והיה עולם. קדוש ברוך הוא שמח ביום הכיפורים. שמה? שנתנו באהבה רבה לישראל. משלו משל למלך בשר ודם, שהיו עבדיו ובני ביתו מוצאים את הזבל ומשליחים אותם נגד פתח המלך, וכשהמלך רואה את הזבל שהוציאו החוצה הוא שמח שמחה גדולה. לכך נדמה יום הכיפורים, שנתנו הקדוש ברוך הוא באהבה ובשמחה, ולא זו בלבד, אלא בשעה שהוא מוחל עוונותיהם של ישראל אין הוא מתעצב ליבו, אלא הוא שמח שמחה גדולה. והוא אומר להרים ולגבעות, לאפיקים ולגאיות, בואו ושמחו איתי בשמחה הגדולה שאני מוחל עוונותיהם של ישראל. רבותיי, תיקחו את זה לצד שלנו. אם אדם צריך למחול למישהו חוב, הוא שמח או עצוב? חייבים לו כסף, הוא השקיע באיזה פרויקט, שם מיליון דולר את כל ההון שלו, ומה קרה? הוא עשה איזה בעיה וכל הכסף הלך לאבדון, וממנים כונס נכסים. מה עושה הכונס? יש דבר שקוראים לזה תספורת. שמעתם פעם תספורת? הוא עושה לך תספורת ומשאיר לך שתי שערות. מתוך כל מה שהשקעת שם, שמת מיליון שקל, קיבלת 200, וזה אומר לך זיכרון שפעם היה לך שערות. העורך דין לוקח לפי כל שערה את הכסף שלו, לך הוא נותן שתי שערות. תספורת קוראים לזה. אתה שאתה מקבל תספורת, אתה צריך למחוק מיליון שקל, אתה לא שמח. אבל הקדוש ברוך הוא האבא שלנו, שהוא מוחל עוונותיהם של ישראל, אומרים חז"ל, אין שמחה גדולה יותר לפני מי שאמר והיה עולם, כמו יום הכיפורים. ואתה לא יכול להיות עצוב ביום הזה, אתה צריך להיות איתו בשמחה ביחד. אז יש כאן שילוב נדיר של מה? מצד אחד יש לך את העניין של פחד, כי גדול יום השם הוא יום הדין, ומן הצד השני יש לך שילוב של שמחה. למה? כי אבא שלי הוא השופט, אבא שלי הוא הדיין, וביום הכיפורים הוא לבד, ונשגב השם לבדו ביום ההוא. אין לו מסנגרים ולא מקטרגים, הוא יושב לבד. ושאתה בא לאבא שלך, שאתה לבד, תדע לך, אין אבא יותר רחמן ממנו. אין דבר כזה. רחמנו כרחם אב על בנים. אין רחמן יותר מהקדוש ברוך הוא. כל מלא רחמים. כמו שכל העולם כולו הוא מלא, אתה יודע מה זה מלא? מלוא כל הארץ כבודו. הקדוש ברוך הוא מלא רחמים. כל כולו, כל העולם כולו זה רחמים של הקדוש ברוך הוא. מובא בשם המשגיח אמר, אתה יודע מה זה כוס מלא ברכת השם? אתה יודע מה זה כוס מלא ברכת השם? ששמים לך כוס עד למעלה. כוס שממלאים אותו. ואז מתי שאתה מרים אותו, מה קורה? נשפך. הקדוש ברוך הוא מלא רחמים, מלא רחמים.
אתה רק מזיז משהו, נשפך עליך רחמים. זה הקדוש ברוך הוא, כל כולו מולי רחמים. ויום כיפר אמר רב חזקי לוינשטיין, הוא ים של רחמים, ים! זה המידה הזאת של רחמי הקדוש ברוך הוא בעולם. ולכן חז"ל המשילו את יום הכיפורים ואת הקדוש ברוך הוא ביום הכיפורים לנשר. כי הנשר מצד אחד זה אימה ופחד. כי גדול יום השם ונורא מאוד מי יכילנו. אבל מצד שני הוא ים של רחמים. הקדוש ברוך הוא שומר על הגוזלים שלו. מוטב ייכנס החץ בי ולא בבניי. זה מה שנאמר כאן. עם אלה הדברים, אני רוצה בעזרת השם להיכנס קצת אל ההשלכות של היום הזה. היות ונאמר בחז"ל שהקדוש ברוך הוא יורד למטה ונמצא איתנו ונשאר איתנו עד תפילת נעילה, כשאומרים שבע פעמים השם או אלוקים ומלווים את השכינה בכל פעם רקיע נוסף עד קריאת שופר, שבזה מסתיים המעמד, אז ודאי שכל אחד צריך להרגיש, הנה הקדוש ברוך הוא יותר קרוב. כשהקדוש ברוך הוא יותר קרוב יש אותם השלכות. כותב האור החיים הקדוש בפרשת אחרי מויס, כותב האור החיים הקדוש, דע לך, יש לנו חמישה עינויים: איסור אכילה, איסור שתייה, איסור רחיצה, איסור תשמיש ונעילת הסנדל. יש לנו גם חמש תפילות ביום הכיפורים. אנחנו מתענים ביום הכיפורים, למה? כל אחד יגיד לך, מה זאת אומרת? עברנו עבירות, אז מתענים, אז התענית הזאת תעזור לך לכפר עוונות. אל תהיה טיפש. כתוב במפרשים שעל חילול שבס אחד בשגוגו, אחד בשגגה, צריך להתענות 40 יום. אז מה אתה חושב, התענית יום אחד למחילת עוונות? זה אתה חושב? אומר האור החיים הקדוש, לכו כסוי לו, מה פתאום? שלא תבוא מצד הסברה שהעינוי לכפר עוון. לא, ודאי שלא. אתה יודע למה מתענים? האור החיים יש קו שלו, אנחנו נלך בקו של החסם סופר. אומר לנו החסם סופר, כתוב בתורה בשור פרשת משפוטים, והיה על משה אל ההר, ויחס הענן את ההר, וישכון כבוד השם על הר סיני, ויחסהו הענן ששת ימים, ויקרא אל משה ביום השביעי מתוך הענן. שואלת הגמרא, בשביל מה הוא כיסה אותו? גמרא ביומא דף ד', יומא זה מסכת יום הכיפורים. ויחסהו הענן, שואלת הגמרא, למה? לא בא כתוב אלא למרק אכילה ושתייה שבמאב לסומו כמלאכי השרת. הקדוש ברוך הוא רצה לנקות את משה רבינו מהאוכל שהוא אכל, אז הוא שם אותו שישה ימים, הוא שם אותו לבד כדי לנקות את האוכל שלו. אתה עולה למעלה? למעלה אין לבן אדם עסק עם האכלים, זה לא נכנס ביחד. שלא נחשוד שמשה רבינו אכל מותרות, אכל את המינימום, ירקות צריך לאכול, לחם צריך לאכול, אז לא היה לחם, אכל מן, בסדר גמור. הירקות אכל, אכל. אומר אדוני, אתה בא למעלה, פה אין שייכות לאוכל, בקשה לנקות, כך אומרת הגמרא, למרק אכילה ושתייה במאב, להפוך אותו למלאך. רבותיי, הקדוש ברוך הוא יורד למטה ביום הכיפורים, מי הפמליה שלו? אנחנו הופכים להיות בני פמליה. מלאכים לא אוכלים, מלאכים לא שותים, מלאכים לא מתרחצים, מלאכים לא משמשים, מלאכים אין להם שום קשר לענייני העולם הזה. ואנחנו הופכים להיות בני הפמליה שלו, כותב דרשות חתם סופר חלק ב' עמוד שין סמך ת' עמוד ב'. תענית יום הכיפורים איננה להעלות נפש לצייר ישראל חס וחלילה. כי מחמת הקדושה והקריבה והדבקות כמלאכי השורש. וביום זה הוא כעין ארבעים יום ראשונים ואחרונים של מוישה רבינו בהר. שמשה רבינו לא אכל, לחם לא אכל ומים לא שתה. מדבקות וקדושה ונהנה מזיו השכינה. אומר האור החיים הקדוש שאנחנו לא אוכלים כי מוישה רבינו בהר לא אכל. מוישה רבינו בהר לא שתה. מוישה רבינו פירש מאשתו. מוישה רבינו לא שום קשר לעניינים של עולם הזה. ביום כיפר אתה נמצא בשמיים. אתה לארץ, אבל הקדוש ברוך הוא יורד אליך. אתה הופך להיות מחובר לקדוש ברוך הוא. אז משה עלה להר ומשם לשמיים. כאן הקדוש ברוך הוא יורד אלינו ואנחנו איתו ביחד. אז כאן זה השמיים. אז זה לא אכילה ולא שתייה ולא שום דבר. אני עם הקדוש ברוך הוא ביחד.
אם ככה אנחנו אומרים ברוך שם כבוד מחותו לעולם ועד בכל, כמו מה? כמו מלאכי השרת. הם אומרים בכל, גם אנחנו אומרים בכל. רבותיי, אם ככה כשיורדים למטה, הקדוש ברוך הוא יורד למטה, יש איזו השפעה. מה ההשפעה שישנה? ההשפעה שישנה שהקדושה יורדת למטה. איפה הקדושה יורדת למטה? כתוב בספר אגרא דפירקא. הוא מביא דבר נפלא. אנחנו לא נועלים נעליים ביום הכיפורים. למה לא נועלים איסור נעילת הסנדל? למה לא נועלים נעליים? תשאל יותר נכון, למה כן נועלים נעליים? למה אנחנו נועלים נעליים ולא רק נועלים? אומרת הגמרא במסכת שבת, קוף חפתת, לעולם ימכור אדם קורות ביתו ויקנה מנעלים לרגליו. ימכור את הקורות של הבית שלו, יקנה מנעלים. הגמרא לא אומרת, ימכור את קורות ביתו ויקנה מכנסיים או חולצה. הגמרא לא מביאה דבר כזה. אין לך מכנסיים, אין לך חולצה, תיקח ציפית ותיכנס בתוכו, שמיכה של פוך, כנס בתוכו, סגור למעלה, תעשה חורים לעיניים ושלום על ישראל. אין שום בעיה. לא צריך להיות דווקא חולצה, אתה צריך להיות דווקא חולצה, ואם אין חולצה, אז אין חולצה. הגמרא מביאה שהיו בגדים של רבותינו שהתאימו גם לגבר וגם לאישה, כך אומרת הגמרא, במסכת נדורים. צריך להיות דווקא חולצה? אז לא יהיה. אם אתם רוצים דווקא ציור של תנין, אז זה יש על ה... על הציפיות יש כל מיני תנינים וברחשים, כל מה שאתם רוצים יש שם. נו, מה אומרת הגמרא? שלא יוותר מצב כזה שאתה הולך יחף. למה? כותב המהר"ם חגיז. אתה יודע למה? הקדוש ברוך הוא רוצה להגן עלינו שלא נדרוך על האדמה. שלא נדרוך על האדמה. למה? מה אכפת לך שנדרוך על האדמה? לא בגלל שהקדוש ברוך הוא לא רוצה שיכנסו זכוכיות או מסמרים. יש לנו ערבים, נכון? ערבים שהולכים בלי נעליים, בדואים, הולכים בלי נעליים, לא נכנסת עם מסמרים, הם דורכים על המסמר, המסמר מתעקם. לא קורה להם שום דבר, שום זכוכית, אף אחד לא מפונה לבית חולים סירוקה כי נכנס לו זכוכית. המסמרים מתעקמים על הרגליים שלהם, למה? שנים שהם הולכים על הרצפה, נעשה להם סוליה טבעית של 10 סנטימטר, שום מסמר לא נכנס שם, לא נכנס מסמר, אז למה צריכים ללכת עם נעליים? אומר המהר"ם חגיז בגלל סיבה אחת, כי הקדוש ברוך הוא קילל את אדם הראשון ואמר ארורה האדמה בעבורך, ויות בו קילל את האדמה, אמרו חז"ל אל תדרוך על האדמה המקוללת הזאת, אל תדרוך, שלא יהיה לך קשר לזה. רבותיי, אבל יש מקום אחד שאומרים לנו חז"ל אתה חייב לחלוץ את הנעליים. איפה אתה חולץ את הנעליים? בבית המקדש בהר הבית, עוד לפני שהגעת לבית המקדש, אומרת הגמרא במסכת ברוכס, אדם מגיע להר הבית, לא ייכנס אדם בהר הבית במנעלו, לא במקלו ולא במנעלו, ואפילו אסור לך להיכנס עם פאוץ'. יש כזה דבר שקשור לך פה, אולי תגיד, אני אכניס שם את הנעליים, לא, גם פאוץ' לא, וגם לא תיק וגם ניילון. אתה נכנס רק עם הבגדים שלך, נפלא ביותר. רבותיי, אני רוצה לשאול אתכם שאלה. כמה אנשים עלו לרגל בפסח? כולם עושים ככה כל מיני. מיליונים זה מספר מדויק. כמה מיליונים? יש גמרא, הגמרא אומרת כמה מיליונים? 12 מיליון? יופי, גמרא במסכת פסחים. אומרת הגמרא, פעם ביקש אגריפס המלך, ביקש מהכהן הגדול לבדוק כמה אנשים עולים לרגל. איך אפשר לבדוק את זה? בפסח כל אחד מביא קורבן פסח, נכון? אז בבקשה, תקפור לי את כמה, תוריד לי כליה מכל אחד מהקורבנות, או מכבש או מעז, ואני אספור אותם. ספרו, היה 1,200,000 כליות. 60 ריבו זוגות, זה 1,200,000 כליות. אומרת הגמרא, ואין לך כבש או קורבן פסח שלא נמנו עליו, מינימום 10. נו, 10 אנשים על 1,200,000 כליות. אז כמה זה? 12 מיליון. אפילו בלי ליבה, אתם יודעים. אתם רואים? יופי, 12 מיליון. רבותיי, אני רוצה לשאול, 12 מיליון אנשים באים לרגל. כמה נעליים זה? חולצים אותם, איפה? מאיפה מורידים? 24 מיליון נעליים, איפה מורידים את זה? ממתי מתחילים להוריד את זה? איפה? מחניון חרטה כבר. מתחילים להוריד את הנעליים, נכון? משם מורידים והולכים חלוצי נעל, יפה מאוד. חשבתם איך מזהים אחר כך את הנעליים? איך אתה מזהה את הנעל שלך? חשבת פעם?
מה תשים על זה פתק? שלמה כהן, יש 4,000 שלמה כהן. איך תדע מי זה? אתה זהה אותם, איפה אתה מזהה? לא יודע. מתפלא ששלמה המלך אמר, מה יפו, פעמייך בנעלים בת נדיר. אה, איזה יופי של נעליים. 24 מיליון נעליים, בכל סין אין כל כך הרבה נעליים. 24 מיליון נעליים עולים לרגל, כולם חולצים את הנעליים, למה? כדי להגיע להר הבית, ומה יעשו בהר הבית? שהרגל שלהם תיגע בהר הבית, למה? כי האדמה אשר אתה דורך עליה אדמת קודש, אמר משה רבינו, אמר לו הקדוש ברוך הוא בסנה, מה אמר לו? של נעליך מעל רגליך, כי האדמה אשר אתה עומד עליה אדמת קודש היא. אומר לנו המהר"ם חגיז בספרו משנת חכמים בשם חכמי הרמז, אנחנו כל השנה קונים נעליים ובאימא בכל מחיר כדי לא לדרוך על הרצפה, אבל כשמגיע למקום קדוש בסמי קדוש תחלוץ את הנעליים. עד הרבה כהנים הלכו חלוצי נעל, הלכו על הרצפה, אתה תחלוץ את הנעל שנכנס להר הבית, כבר תשאיר את הנעליים שמה, לא תמצא אותם, אז מקסימום הפקרת אותם ומישהו ימדוד, אז או שהוא ילך עם 45 או 44, רק תוציא שמה את הזה שיש לך שם, את הספידה תוציא שלא לא תאבד אותה. חוץ מזה, מה הבעיה? בסייעתא דשמיא, הכל בסדר גמור. רבותיי, כדי לספוג את הקדושה מהקרקע, אומר המהר"ם חגיז, דע לך, מגיע יום הכיפורים, הקדוש ברוך הוא יורד כאן למטה, ושהקדוש ברוך הוא יורד למטה, כל העולם כולו נעשה בסמי קדוש. כל העולם נעשה בסמי קדוש, שהקדוש ברוך הוא יורד גם באוסטרליה, והוא יורד גם בהונגריה, וגם ברומניה, וגם בתוניס, וגם במרוקו, וגם בפריז, וגם בארצות הברית, הוא יורד. עתידה בקור, השנה גם באבו דאבי. הוא מגיע לכל מקום, ויורדים ודורכים על האדמה. דורכים על האדמה, כי האדמה אדמת קודש. כמה יהודים צדיקים פה בעיר הזאת הולכים כל יום כיפור בלי נעליים, בכלל לא תופשים נעליים, לא קרוקס ולא בד, ישר על הנעל, גרביים, כל הזמן, מהבית לבית מדרש וכל הזמן, כדי לספוג את הקדושה בלי שתהיה חציצה של קרוקסים. אלא המעלה הזאת, למה? כי הקדוש ברוך הוא יורד למטה. למדנו מכאן את המעלה הגדולה הזאת של יום הכיפורים. אני רוצה ברשותכם ללכת עוד שלב אחד. פלאי פלאות מה שכתוב כאן מחזל. רבותיי, ישנה משנה במסכת יומא דף פ"ב, וברא שהריחה מאכילים אותה עד שתפשים נפשה. נפסק בשולחן אורך תרי"ז, וברא שהריחה מאכילים אותה עד שתשיב נפשה. הריחה אוכל, מעוברת, מסוכנת, רחמנא ליצלן צריך להיות בולמוס, התינוק רוצה אוכל, השם ירחם, מאכילים אותה. יפה. מספרת הגמרא ביומא פ"ב, האי הוא ברא שהריחה, מעשה באישה מעוברת אחת שהריחה אוכל. באו לפני רבי לשאול אותו, מה לעשות? אמר רבי, בבקשה תלחשו באוזן, שהיום יום כיפור. לחשו לה באוזן, והיא נרגעה. קרי עליה, בטרם אצרחה בבטן ידעתיך, פסוק שנאמר אצל אבי ירמיהו, נפק מיני רבי יוחנן, יצא מן רבי יוחנן. בהמשך כתוב מה? ובטרם תצא מרחם מקדשתיך. אז הוא יצא קדוש. כי חז"ל הקדושים אומרים שכל מי ששרוי בתענית נקרא קדוש, כך אומרת הגמרא. אז הוא נהיה קדוש, נפרד ביותר. והגמרא מפליגה מאוד בקדושה של רבי יוחנן, שמה היה עושה? היה יושב בפתח בתי מרחץ, כדי שיסתכלו על היופי שלו. נו, יש המון גמרות על רבי יוחנן, הוא גם קבר 10 ילדים, לא ניכנס כרגע לסוגיה הזאת. הייתה עוד אישה מעוברת אחת שהריחה, באו לפני רבי חנינה, אמר תלחשו לה שהיום יום כיפור, ולא הלחשה, אומרת הגמרא, היא לא קיבלה את זה, היא רצתה בורקס, נו מה לעשות? קריא על אזור הרשעים מרחם, נפק מיני שבתא יוצר פירות, נו. רבותיי, זה דבר מסוכן, לא יכול להגיד לכם לפני כמה שנים, אולי 30 שנה, אני חודר הביתה, מאיזשהו מקום, 12:30, 20:01, אני רואה שכן שלי ברחוב, שכן, בניגש אליו, אמר, אתה יכול לעשות לי טובה? הוא אומר, זה בשמחה, מה קרה? הוא נראה לי מבוהל כזה. הוא מחזיק מקל, חשבתי, רוצה לעשות שילוח הקן, הוא רוצה שאני אעשה לו לסו מלמטה, כדי להבריח את היונה, לא מקל כזה, למעלה היה קופסה של מלפפון כזה, דפוק, חשבתי, אולי רוצה להוריד, לתפוס את היונה, לעשות, לתפוס את הגוזלים או משהו. אומר לו, מה זה המבוטה הזאת? מי הולך לחטוף את זה? אומר, לא, אני צריך לנסוע דחוף ללוד. לוד? מה אתה הולך עם המבוטה הזאת לעשות בלוד?
אשתי צריכה לאכול סברס. רבע לאחד בלילה סברס. מה? מעוברת, צריכה סברס. אז זה לא ייגמר טוב, אני חייב להביא סברס. נו, אין סברס. מאיפה תביא סברס? היום מוכרים את זה בחנויות. פעם לא הדברים כאלה. סברס, רק הערבים מכרו את זה. שם עם המקרח בצמתים. לא היה דבר כזה. הוא אומר, איפה יש? דיברתי עם מישהו, יש בלוד, ליד התחנת רכבת. שם יש גרים ערבים, שם יש סברס. יופי, אז נסע, הוא כבר הכין את עצמו, הכין לעצמו מצע מות עם לפון חמוד, קשר אותו עם מסמר שם בפנים, דפק אותו, והוא יתפוס את הסברס, ככה יוריד אותה. נפלא, נסעתי איתו, הבאנו איזה 8-9 סברס, בסייעתא דשמיא, נולדו תאומים בסוף, ברוך השם. לא יודע מה הסברס או לא, אבל זה מה שקרה. טוב, למדנו מכאן שאחד שאין לו אוכל, סכנת נפשות. זה מה שכתוב כאן. רבותיי, אני רוצה לשאול שאלה מאוד פשוטה. השאלה הזאת היא שאלה של חתם סופר, ושאלה של תוספות יום הכיפורים. הוא ברא שהריחה מאכילים אותו, נכון? מה קורה לחולה שהריח? מאכילים אותו? חולה שיש לו נפילת סוכר. מאכילים אותו או לא? מה? כן או לא? ודאי שכן. ודאי, פיקוח נפש. חולה סוכר, מרגיש חחורת, עושה בדיקה, נפל הסוכר. מאכילים אותו? בטח מאכילים אותו. יפה מאוד. למה לא לוחשים לחולה סוכר באוזן, היום יום כיפור, תתאפק עוד 7 שעות? אה? לא עובד? למה לא? לא, מה זה לא קשור לרעיון מדומה? הוא חולה? הוא חולה? הוא חולה? נו, אז מה הבעיה? אני לא מבין, כמו שאתה אומר לה, תחכי עוד 7 שעות, יצא יום כיפור, תגיד לחולה, תתאפק, אתה לא מחכה רגע, אתה מיד נותן לו לשתות משהו מתוק, אתה נותן לו כוס יין, קטן כזה, מיץ ענבים, אתה לא לוחש לו שום דבר באוזן, נכון? למי אתה לוחש? לאישה מעוברת, נפלא ביותר. רבותיי, אני רוצה לשאול אתכם שאלה, כשהיא באה לשאול אם מותר לה לאכול או לא, היא ידעה שיום כיפור היום? כן. מה? כן, אז למה היא באה לשאול? באה לשאול, היא יודעת שיום כיפור, אז היא באה לשאול, מותר לה לאכול. אז מה את באה לשאול? סימן שמה שהיא באה לשאול, והרב אמר לה, תגידו לה באוזן. היא יודעת שיום כיפור, מה עזור שתגיד לה באוזן? גם אם לא תגיד לה באוזן. יש לה שלט, היא יודעת שיום כיפור. היא באה לשאול. תגיד לה באוזן, בבקשה, היום יום כיפור, תלחש. רש"י כותב, תלחש לה באוזנה. באוזן, תגיד לה, למה צריך לחוש אותה באוזן? תגיד לה בפנים, היום יום כיפור. למה? לא, אומר רש"י, תלחשו לה באוזן. שם כיפור. זהו. מה, למה באוזן? דבר איתה ברור, תגיד לה, אנחנו יודעים מה זה ללחוש. היא יודעת שיום כיפור היום. מאיפה אני יודעת שהיא יודעת שיום כיפור? כי היא באה לשאול. אז היא יודעת שלא ט"ו בשבט היום. אז בשביל מה אתה אומר, צריכים ללחוש אותה באוזן? טוב, נפלא ביותר. רבותיי, אני רוצה ללכת הלאה. אישה מעוברת, ברוך השם, בחודש השמיני, הלכה בחול המועד סוכות בעיר העתיקה בירושלים. חול המועד סוכות, אישה מעוברת, חודש שמיני, יושב שם ערבי, מוכר בייגלי חם. בייגלי חם. יש לו מקל עם מגולים, עם סומסום, הוציא ישר מהטבון שלו, צועק, בייגלי חם! יש לו על זה אפילו סמרטוט כדי להגן על זה מחום. הוא שומר על זה וצועק, בייגלי חם! והגברת הזאת עלה לה עכשיו ריח של בייגלי חם, והעובר החליט שהוא רוצה בייגה לחם. רוצה. והיא מתחילה לאבד כיוון, מתחילה לאבד סחרחורת, העיניים שלה מתחיל לצאת מאחורים, היא מתחילה לקבל בולמוס. נותנים לה לאכול בייגה לחם? אה? בטח, יפה מאוד. למה לא אומרים לה באוזן, פסח, פסח? לא. לא הולכים לשאול רב, הרב אומר, תגידו לה, עוד יומיים יש לחם. לא. מה יגלב? את רוצה עם סומצום או עם פרק? שואלים אותה מה עדיף, שלא תקבל עוד בולמוס אחרי הסומצום, תרצה גם פרק. שואלים אותה על ההתחלה. יפה מאוד. היא עוברת בשוק הזה ומרגישה שוארמה של אחמד אצלים. היא רוצה לאכול שוארמה כזאת שמסתובבת, היא קיבלה סחרחורת. היא רוצה כזה שוארמה, נותנים לה לאכול. כן, אה, זה חזיר. חזיר, נותנים לה לאכול? נותנים לה, אף אחד לא אומר לה, חזיר, חזיר. לא, נותנים לה לאכול כזה, עם אמבה או בלי אמבה. עם לפון חמוץ או בלי חמוץ. עוד שעת עכשיו, 10 ימים, לא מביאים חמוצים, רק אחרי
שמחה סטוירת. טוב, בסדר גמור. נותנים לה, אף אחד לא שואל שאלות, תגיד לה באוזן, אל תגיד לה באוזן. מה קרה? למה דווקא ביום הכיפור? בא הספר תוספות יום הכיפור, הוא אומר, בוא תראה דבר פלא, פלאי פלאות. הגמרא מדברת על מה מעוברת שנדרשה לאכול ביום הכיפורים. אני מקריא לכם רשי הקדוש. אומר רשי, האי הוא ברא שהריחה. אומר רשי שהריחה ויום הכיפורים היה. מה חשבת? תו בשבט היה. אתה מדבר על מסכת יומה, והגמרא מדברת על מה? על הוא ברא שהריחה. במה? ביום הכיפורים. לא, רשי כותב כאן הוא ברא שהריחה ויום הכיפורים היה. זה מה שהוא מדבר איתך. המסכת היא מסכת יום הכיפורים. זה השם המסכת, מסכת יומה, הפרק הוא יום הכיפורים, המשנה אומרת, הוא ברא שהריחה, מאכילים אותה. רשי לא כתב כאן, הוא ברא שהריחה, יום הכיפורים היה. פה רשי לא כותב. רשי מביא בסיפור עם רבי, אומר רשי, הוא ברא שהריחה ויום הכיפורים היה. רשי אומר לך, שואל התוספות יום הכיפורים, למה כתוב לך יום הכיפורים? אבל לא, זה הסוגיה של יום הכיפורים. מה רשי בא לחדש כאן? אומר התוספות תוספות יום הכיפורים, אומר החסם סופר, ללחוש לאוזן לאישה אפשר אך ורק ביום כיפור. אם תבוא בפסח, תגיד לגברת זה חמץ, אתה יכול אפילו לעשות הכי לחישה באוזן בשקט, אין מה לדבר. היא תאכל את הבייגל עם הסומסום, חבל על הדיבורים, חבל, אל תדבר איתה לאוזן, אין מי לדבר. היא תרצה לאכול שוורמה בט"ו בשבט, שוורמה של חזיר, תן לה, אל תגיד לה באוזן חזיר, לא יעזור. יום אחד בשנה אפשר לדבר לאוזן שלה. אתה יודע באיזה יום? יום הכיפורים. אומר רשי, הוא ברא שהריחה, אמר רבי, דבר איתה, אתה יודע למה דבר איתה? אם היית בא לשאול אותו בפסח, היא רוצה בייגלה, הוא אמר, תשאל אותה אם היא רוצה עם סומסום או עם זעתר. שום דבר, אל תדבר לאוזן שלה, תן לה ישר מה שהיא רוצה. ביום הכיפורים תלחש לה באוזן. מה יש ביום הכיפורים? אומר החסם סופר, הגוף שלנו יותר קדוש. אנחנו הופכים להיות בחינת מלאכי השרת, אנשים מרוממים יותר. אומר, היות ואנחנו מרוממים יותר, הגוף האחור מושך אותה לחומריות. לכן התירו לה לאכול מפני ביקוח נפש. אבל ביום הכיפורים שישראל נעשים כמלאכי השורש, וגופם מזדקך להיות כחלק מן הנשמה ממש, אם הגוף מזדקך, כאשר מזכירים לה רק דבר אחד, יום כיפר היום, יש סיכוי שהיא תפסיק להתאבות. היא תרצה להמשיך את זה הלאה. אלה הדברים שכתוב בחסם סופר. בא הספר עיני הדעת ושואל שאלה, למה רשי אומר שלוחשים לה באוזנה? אם היית אומר תדבר איתה לא בפני ציבור, אני מבין, כדי שלא תתבייש, אף אחד לא צריך לדעת שהיא רוצה, יש לה בולמוס. אף אחד לא צריך לדעת מזה. היית צריך לומר ויאמר לה בצנעה, ויאמר לה בארבע עיניים. רשי לא אומר כך, אומר רשי לחושו לה, אומר רשי באוזנה. למה צריך לחוש לה באוזן? אפשר לדבר איתה פנים מול פנים? אתה לא רוצה שתהיה בציבור? אז לא בציבור. אם אתה דיברת באוזן, הוא בא רשמה. מפה הוא לא שומע, רק מהאוזן. מה, אז למה לא עושים סטטוסקופ מהאוזן? טוב, הלחיש עלה, אמרו לה וקיבלה את זה. מה שאתה אומר זה לא כך פשוט, אני לא, אני שואל את השאלה כי אני רוצה להעצים אותה. בא מאירי ואומר, כשאתה אומר לה באוזן יש תוספת. מה אומרים לה תוספת? לא כתוב ברש"י, מאירי. שלוחשים לעוברה להודיע חומר האיסור, מצרפים בדבריהם הבטחה לעובר. שאם תתיישב דעתה, תהיה בטוחה שהעובר יהיה ירא שמיים מצויה בו. שמעת הבטחה? גברת, תתאבקי שש שעות, יהיה לך בן, בן פורת שמיים. יראת שמיים, יראת שמיים! מאירי, אשר הציון מביא אותו להלוכם, בתפרש י' ז'. עיין במאירי שכוסף שלא חשים לה מעניין היום, מצרפים בדבריהם הבטחה על העובר. שאם תתיישב דעתה בטוחה על עוברה, שתהיה יראת שמיים מצויה בו. קראתי את המאירי, קראתי את השערי ציון, ושאלתי את עצמי שאלה מאוד פשוטה. הכל בידי שמיים, חוץ מיראת השמיים. האישה הזאת שמתאפקת מקבלת הבטחה, אין למעלה ממנה, היא תהיה יראת שמיים. היא יודעת שיום הכיפורים. היא חפצה לאכול, לא בגלל שמתחשק לאוכל.
העובר מבפנים מציק לה, אומרת, אני צריך אוכל עכשיו. היא העריכה אוכל. ויש לי מסוכנת, מאכילים אותה, אומרת המשנה. בא רבי ונתן לנו פטנט. רבותיי, יש פטנט. רבי המציא לנו פטנט. תיגש אליה לאוזן ותלחש לה. יום הכיפורים, אמרו פה נכון, העובר שומע מהאוזן. והאישה מאיפה שומעת? האישה מאיפה שומעת? לא מהאוזניים. גם שומעת מהאוזן. אז מה יש לדבר לעובר? אבל הדברים נכונים. אני רוצה להסביר את העניין. רבותיי, אם על פי המאירי, אולי אפשר להבין. למה? אישה יש לה תאווה לדבר מסוים. אז מה קורה? שהוא נעצר מהתאווה הזאת, אז מה מבטיחים לו? אם תעצר מהתאווה הזאת, אתה יודע מה תקבל? תקבל שכר כזה וכזה. אז מה קורה לו? הוא בולם את עצמו מהתאווה, עושה מחשב, משב הפסד מצווה כנגד. שר מצווה כנגד הפסדה, עושה שקלול מחדש, אומר, אתה יודע מה? שווה להיות רעב שלושה ימים עם בולמוס, העיקר בן צדיק. זה תלמיד חכם, לא חסרים סיפורים כאלה. יש כאן איזשהו רווח, בן תלמיד חכם, אתם יודעים מה זה בן תלמיד חכם, מה ירא שמיים? הגמרא בשבס, כולנו יודעים מה זה ירא שמיים. הגמרא אומרת, כל מי שיש בו תוירו ואין בו יראה שמיים, דומה לגזבר שמסרו לו מפתחות פנימיות ומפתחות חיצוניות למסרו לו. תוירו בלי יראה שמיים, השם ירחם. יראה שמיים. חיים שיש בו עם יראה שמיים ויראה שחייס. רבותיי, הבטחה כזאת, בטח שיתפק. אבל לשיטה סרשי לא מבטיחים לה שום דבר, רק לוחשים לה באוזן. גברת, אל תאכלי. למה? יום הכיפורים. מה מונח כאן בעניין הזה? חוץ מזה, היא הרי יודעת. היא יודעת שיום כיפור, היא באה לישון מתוך ידיעה. אז מה מונח כאן? רבותיי, אם היא לא הייתה הולכת לרבי, היא הייתה הולכת לרופא, ואומרת לרופא שהיא מרגישה שהעובר קופסה, והיא רואה שחורים בעיניים. הוא רואה שחור מול העיניים, כבר לא רואה. מה הרופא היה לוחש לה באוזן יום כיפור? הוא היה אומר לה, מה? תאכלי על המקום. פירוש הדבר, היא באה לרבי לשאול. היא באה לרבי לשאול, ורבי נתן פטנט ללחוש באוזניים. הרמב״ם, בהלכות שביסה סורויסור, בשביתת העשור בפרק ב' הלכת ת', כותב הרמב״ם, הוא ברא שהעריכה לוחשים באוזנה שיום הכיפורים היו. הרמב״ם אומר, לוחשים לה באוזן. הגמרא מביאה שרבי עשה את זה. הרמב״ם מביא את זה להלוכה. הרמב״ם מביא להלוכה שלוחשים לה באוזן. אם נתקררה דעתה בזיכרון זה מוטב, ואם לא, מאכילים אותה עד שתתיישב דעתה. הרמב״ם גם לא אומר לוחשים לה, הרמב״ם לא אומר אומרים לה. הרמב״ם מה אומר? לוחשים לה באוזנה. הרמב״ם מעתיק את דברי רש"י. מה יש כאן עם האוזניים? רבותיי, אנחנו קראנו בשנת תש"פ, קראנו פעמיים את פרשת וילך. דבר נדיר. בדרך כלל לא קורה לנו דבר כזה שאנחנו קוראים בשנה אחת שתי פרשיות באותו שנה. נכון? פרשת וילך קראנו פעמיים בשנת תש"פ. השבת הראשונה של תש"פ קראנו פרשת וילך, והשבת האחרונה של תש"פ קראנו ניצבים וילך. אז ודאי שאתם זוכרים, כי אם קראתם את זה פעמיים בשנה, אז ודאי שאתם זוכרים את הפרשה הזאת בעל פה. טוב, רבותיי, בסוף הפרשה יש מצוות הקל. אני מדלג על חלקים של מצוות הקל, אני מגיע לסוף ברשותכם. זה מתחיל הרבה קודם, אבל זה לא הזמן לקרוא. פרק למד א', פסוק כף ח'. הקילו אליי את כל זקני שבטיכם ושוטריכם, ואדברה באוזניהם את הדברים האלה, וידבם את השמיים ואת הארץ. איפה מדברים איתם? ואדברה באוזניהם. הפסוק האחרון של פרשת וילך אומרת התורה. וידבר משה באוזני כל קהל ישראל את דברי השירה הזאת עד תומם. איפה הוא דיבר איתם? באוזניים. מה זאת אומרת לדבר איתם באוזניים? מה? אז מה אתה מספר לי שזה היה באוזניים? מה החידוש? והתורה חוזרת על זה שלוש פעמים, צריך לעשות את זה עם האוזניים. בהתחלה אומרת התורה, בבוא כל ישראל לראות את פני השם אלוקיך במקום אשר יבחר, תקרא את התורה הזאת נגד כל ישראל באוזניהם. מה זאת אומרת באוזניהם? צריך לקרוא את זה, שומעים את זה באוזניים. באוזני יהושע, נכון, הרב מבריש מביא את זה עוד אחד. רבותיי, בוא נלך לעוד פסוק, רמב״ם. רמב״ם בהלכות חגיגה, רמב״ם מדבר על מה? על מצוות הקל. הקריאה והברכות בלשון הקודש, אומר הרמב״ם. הקריאה של פרשת הקל, המלך קורא בלשון הקודש. שנאמר, תקרא את התורה הזאת בלשונה. שואל הרמב״ם,
מה תעשה עם הגרי צדק, עם האמריקאים, הצרפתים, ואלה מבחריין שמגיעים לשם? הם לא מבינים עברית, לא מבינים לשון הקודש. מגיעים גרי צדק, צרפתים, ספרדים, רומנים, הם לא מבינים, הם רק עכשיו התגיירו, לא מבינים עברית, לא מבינים לשון הקודש. הוא קורא את התורה, מה הם עושים? שואל הרמב״ם, אף על פי שיש שם לועזות, לועזות הכוונה לאנשים שלא דוברי השפה, ויש שם גרים שאינם מכירים, גרי צדק שעכשיו אחד התגייר מאינדונזיה, הוא לא מכיר, הוא לא מכיר את השפה, לא יודע, הוא רואה כל כך הרבה מיליונים באים לירושלים לשמוע את המלך מדבר, הוא לא מבין שום דבר. אז מה הם עושים? כותב הרמב״ם, חייבים להכין ליבם ולהקשיב אוזנם. מה הם עושים? מכינים את הלב ומקשיבים עם האוזן. לשמוע באימה ובעירה ובגילה וברעדה, כיום שניתנה בו בסיני. ואפילו חכמים גדולים שיודעים את כל התורה כולה, חייבים לשמוע ולכוון ליבו בקריאה זו, שלא כבר כתוב אלא לחזק דת האמת, ויראה עצמו כאילו אתה נסתווה בה מפי הגבורה, שהמלך שליח הוא להשמיע דברי הקל. מה עושים החכמים? ואפילו חכמים גדולים שיודעים את כל התורה כולה, חייבים לשמוע. למה לא כתוב חייבים להאזין? הם לא מאזינים. מי מאזין? מי שמדבר לו עזות, ומי שמדבר גרים, אלה מאזינים. מה עושים החכמים? הם שומעים. מה החלוקה הזאת? למה אצל החכמים כתוב שומעים, ואצל אלה שמדברים לעז כתוב מאזינים? אומר הספר עיני דעת, יש כאן חלוקה ברורה. יש שמיעת האוזן ויש האזנה. יש שמיעה ויש האזנה. יש מה שנקרא להכין ליבם להקשיב אוזנם, ויש לשמוע. מה פירוש הדבר? פירוש הדבר ששמיעה דורשת הבנת הלשון, והאזנה לא דורשת הבנת הלשון. כשאתה מדבר למישהו והוא שומע, אתה מדבר, אומר, שמעתי אותך. נכון? אז הוא שומע. יש אחד שאתה מדבר איתו, הוא לא שומע, כי הוא לא מבין מה אתה מדבר איתו. אבל הוא אומר, אני מאזין למה שאתה אומר. למה הוא מאזין? הוא מאזין לצלילים שאתה אומר. הוא לא שומע, הוא לא מבין מה אתה אומר, הוא מאזין למה אתה אומר. איפה מצאנו את זה? רבותיי, ביום השני של ראש השונה, ביום הראשון של ראש השונה, בסדר השופרות, מה אמרנו? כי אתה שומע כל שופר, מאזין תרועה. שומע כל שופר זה שמיעה, הוא מאזין. מה ההבדל בין שומע למאזין? שומע זה קול ישר, האזנה זה על תרועה. מה זה תרועה? או יללה או יבבה. יללה ויבבה זה לא שייך לשמיעה, זה שייך להאזנה. למה? מה זה יללה? בוכה. מה זה יבבה? צועק. רבותיי, יבבות יללות לא קשורים לשכל. שבן אדם בוכה, הוא לא מדבר מהשכל, שכל לא בוכה. מי בוכה? רגש בוכה, לב בוכה. לב יודע מרת נפשו, הלב צועק. כשלב צועק מאזינים, לא שומעים. שומעים כשמדברים אל שכל, שומעים. אז אנשים שמבינים את השפה, אומר הרמב״ם, שומעים את דבר המלך. אנשים שלא מבינים את השפה, מה עושים? מאזינים למלך. מה זה מאזינים? זה לא שמיעה, זה האזנה. האזנה קשורה ללב של האדם. רבותיי, אומרת התורה בפרשת האזינו, האזינו השמיים ואדברה ותשמע הארץ עם רפי. משה רבינו ביום מותו אומר, האזינו השמיים ואדברה ותשמע הארץ עם רפי. שואל רשי, מה הוא בחר את השמיים ואת הארץ? אומר רשי, אמר משה, אני בשר ודם, למחר אני מת, אם יאמרו ישראל לא קיבלנו עלינו הברית, מי בא ומכחישם? לפיכך העיד בהם את השמיים ואת העדים שהם קיימים לעולם. ועוד, שאם מה קרה, אם יזכו, יבואו העדים ויתנו שכרם, הגפן תיתן פריה, והארץ תיתן יבולה, והשמיים ייתנו תלם. ואם יתחייבו, אומר רשי, תהיה בהם יד העדים תחילה, ועצר את השמיים, ולא יהיה מטר, ואדמה לא תיתן את יבולה. אז יש כאן שתי הסברים ברשי, למה הוא תפס את השמיים ואת הארץ, או בגלל שהם קיימים לעולם, אופציה אחת, או בגלל מה? שהשכר והעונש באים מהם. שואל הר החיים הקדוש, 7-8 שאלות, שואל הר החיים הקדוש, א',
למה כתוב ועדברה ולא אמר האזינו השמיים דבריי? שתיים, למה לא כלל אותם יחד? האזינו השמיים וארץ, או שימו השמיים וארץ. למה האזינו השמיים ועדברה ותשמע רצמרי פי? ועוד שאלו רחיים, ולמה לשמיים האזנה ולארץ שמיעה? ולמה לשמיים בלשון ציווי האזינו, בלשון נוכח ולארץ אמר ותשמע? אי לומר ושימי, כמו שהוא אומר על השמיים, הוא אומר האזינו השמיים, אז צריך לומר, ושימי הארץ, לא ותשמע. וראיתי לרבותינו שתרצו, שמשה רבינו שהיה קרוב לשמיים, אמר האזינו השמיים. וישעיה שהיה קרוב לארץ, מה אמר? שימו שמיים והאזיני ארץ. הוא אמר להפך, כי הוא היה קרוב לארץ, אז הוא אמר לארץ, האזיני. בא ספר דביר הקודש, מאמר ימים נוראים, מאמר ממזיים, ואומר דבר נפלא. רבותיי, האדם מורכב משמיים וארץ. האדם הוא תרכובת של שמיים וארץ. למה? מצד הגוף שלו, מאיפה הוא נוצר? מאדמה. מה כתוב? שעה ראשונה התייעץ עם מלאכי השרת, שנייה שעה ראשונה עלה במחשבה, שנייה ניצץ עם מלאכי השרת, שלישית קיבץ עפרו, רביעית גיבלו, חמישית רקמו, שישית עשהו גולם. ממה הוא עשה אותו? קיבץ עפרו מכל העולם. נפלא ביותר. בשעה השביעית נפח בו נשמה. מאיפה מגיעה הנשמה? הנשמה מגיעה למעלה. אז איפה החלוקה שלו? מצד הגוף שלו הוא שייך למה? מצד הנשמה שלו למה הוא שייך? לשמיים. כותב השלה בראשית תורה אור עוד ג' השמיים והארץ מצויים באדם וכלולים בשניהם ביחד, והאדם נקרא בשם אדם. למה? כי האדם נקרא אדם כי הוא נברא מן האדמה, אבל יש לו תפקיד נוסף. מה התפקיד הנוסף? התפקיד שלו להיות אדמה לעליון, להיות מחובר ללמעלה. וזה הכוונה שהקדוש ברוך הוא חיבר את הגוף והנשמה ביחד, שהאדם יהיה שמיים וארץ. ישנו ספר נפלא שקיבלתי השבוע את הכתבים שלו, הוא עדיין לא יצא לאור, יצא לאור בעזרת השם שבוע הבא, הוא נקרא ברוך יומרו על התורה, על בראשיס. זה שהוציא את ההגדה של פסח לפני שנתיים, הוא הולך להוציא עוד ספר על בראשיס, אז ראיתי השבוע את הכתבים של זה, יש לו שם מאמר יפה מאוד, המאמר על גשם, ושם במאמר על גשם הוא מביא בממרה של רבי שמעון בר יוחאי. המדרש אומר, כי לא המטיר השם אלוקים מטר על הארץ. שואל המדרש, השם אלוקים? ולא המטיר השם, ולא המטיר אלוקים. למה השם אלוקים? אומר המדרש, משאיר שם מלא על עולם מלא. אומר רבי שמעון בר יוחאי, שלושה דברים שקולים זה כזה ואילו הם. מה הם? ארץ, אדם, מטר. ושלושתם משלוש אותיות. ללמדך שאם אין ארץ, אין מטר, ואם אין מטר אין ארץ, ואם אין מטר ואין ארץ אין בן אדם. כך אומר המדרש, איזה יופי. טוב, ראיתי שם בספר שהוא מסביר את זה על פי המהר"ל. המהר"ל כותב שיש לך שלושה דברים, וכל אחד מהם מורכב משלוש אותיות, מה זה בא לומר? שיש צד ימין וצד שמאל ואמצע. אם ניקח לדוגמה, אברהם אבינו הוא צד החסד, יצחק אבינו הגבורה, מי האמצע? יעקב, שזה שילוב של שניהם, נפלא. זה נקרא נקודת האיזון. יש לנו ארץ שהיא גשמית, ויש לנו שמיים שהיא רוחנית, והאדם נמצא באמצע. מה? הוא המחבר בין הגשם לבין הרוח. הוא מחבר בין עליונים לתחתונים. וזה הפשט הוא, שיש לך חיבור כזה של מה? ביום עשות השם אלוקים, ארץ ושמיים. כי לא המטיר השם אלוקים, החיבור ששניהם ביחד. כך הוא מסביר שם. רבותיי, מה התפקיד של בן אדם? אומר החידושי הרים, השמיים שמיים להשם, והארץ נתן לבני האדם. למה הוא נתן להם את הארץ? כדי להפוך את הארץ להיות שמיים. זה התפקיד שהוא נתן להם. רבותיי, למדנו מכאן שהתפקיד של הבן אדם, הוא נברא בשם אדם מן האדמה. הוא שמו לו נשמה מלמעלה. ומה התפקיד שלו? לחבר את שניהם ביחד. אומר רבינו בחיי, אתה יודע למה משה רבינו אמר, האזינו השמיים ואת הארץ? כי משה רבינו מדבר עכשיו ביום מותו. יום מותו הוא כבר יותר למעלה מאשר למטה. אם הוא יותר למעלה מיותר מאשר למעלה, יותר למעלה, אז מה הוא מדבר? האזינו השמיים ואדבר האזנה, מה זה? זה קרוב. אז הוא אומר האזינו השמיים כי הוא נמצא שם. הנביא ישעיהו היה למטה, יותר קרוב לאדמה, אז מה הוא אומר? שימו שמיים ואזיני ארץ כי יותר קרוב לארץ. אומר רבינו בחיי, כי משה רבינו לפני מותו היה קרוב לשמיים מאשר לארץ.
לכן דיבר אל השמיים בלשון נוכח, האזינו השמיים, כי קרוב אליהם. ולארץ דיבר בלשון נסתר, האזיני ארץ. למה? כי הוא כבר התרחק ממנה. בא הספרי ואומר את התירוץ, משה רבינו שהיה קרוב לשמיים, אמר האזינו השמיים. ירמיה שהיה קרוב לארץ, אמר האזיני ארץ. בא בר מוישה מאוז'רוב, בתחילת הפרשה שלנו, ואומר דבר נפלא. איתה באבוידס ישראל, הספר אבוידס ישראל של המגיד מקוז'ניץ. כי הצדיק אשר רוצה להחזיר אנשים בתשובה, ורוצה להחזיר בני בורו למוטב, הוא מדבר דברי מוסר, ודבריו אינם נכנסים מאומה. איך אומרים? מדבר לקיר. נכנס באוזן אחת, נמצא בשנייה. אחד המגידים בא פעם לחופץ חיים, זכותו תגן עלינו. אמר לו, הרב, אני מדבר, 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 שום דבר לא עוזר. אמר לו, חופץ חיים, כמה דיברת? הוא אומר, שעה וחצי, הוא אומר, מצוין, שעה וחצי לא דיברו לשון הרע. כן נכנס, לא נכנס, שעה וחצי לא דיברו, לא קורונה, לא בורונה, שום דבר היה שווה. שמעו שיעור, כן נכנס, לא נכנס. בא אבוידס ישראל, אומר, אתה מדבר לציבור, אתה רוצה שייכנס, לא נכנס, אתה יודע למה לא נכנס? יש להם הרבה עבירות, והעבירות האלה חוצצים על הגוף, יש להתרחו לקליפה, אין מה לעשות. אז מה עושים? אומר אבוידס ישראל מקוז'ניץ העצה יהודה, שידבר מוסר לנשמה, אל תדבר על הגוף, דבר לנשמה. וזה שאמר משה, האזינו השמיים והדברה. דבר לשמיים, איזה חלק בא משמיים? נשמה, דבר איתה. ואז מה יהיה? ותשמע הארץ עם ריפי על הדרך, גם הגוף ישמע. אם אתה דבר לנשמה, גם הגוף ישמע. כך אומר אבוידס ישראל למגיד מקוז'ניץ. הוא מספר שמה ששאלו את הסבא שלו, אריה לייבוש מאוז'רוב. הוא דיבר בשיעורים שלו דברי קבלה. קבלה, מלאכים, שרפים, אופנים, חיות, גלגלים, והסביר כל מה שנעשה בעולמות העליונים. יושבים אנשים בלבטים, והרבא מדבר בלעד, מה עושה מלאך גבריאל, מה עושה מלאך קטריאל, ומסביר. וכל האנשים, איך אומרים, אחרי שתי דקות מתקשרים מלאכי השרת, ומסכימים פה אחד למה שאומר האדמו"ר. ניגשו אליו, אמרו לו, רבא, ציוויימן רסצה ציוויימן, למי אתה מדבר? אף אחד לא שומע, אף אחד לא מבין מה אתה מדבר. אמר הרבי, אני לא מדבר אל הגוף שלהם, אני מדבר אל הנשמה. הנשמה מבינה מה אני רוצה. הנשמה תבין, גם הגוף יבין. אמר רבי משה מרוז'רוב, הגמרא בסנהדרין צדיק א' אומרת, יקרא אל שמיים מעל ולארץ הדין עמוק, כך אומר דוד המלך בתהילים במזמור נון. אומרת הגמרא, יקרא אל שמיים מעל, זו הנשמה. ולארץ הדין עמו זה הגוף. מה התורה אומר רבי משה מאוז'רוב ולימדה אותנו? אפשר לדבר אל הנשמה בלשון נוכח. האזיני השמיים והדברה. נשמה שנמצאת אצל האדם, תשמעי מה אני אומר. האזינו השמיים, השמיים זה הנשמה שבגופו של האדם שנקראת נשמה. אומר משה רבינו לאנשים, אתם רוצים לדבר לציבור? דברו אל הנשמה שלהם. האזינו השמיים והדברה. ואז ממילא מה תהיה? אחר כך ותשמע ארץ אמרי פי, אחרי זה גם הגוף ישמע. רבותיי, אני רוצה לחזור לעוברה שהעריכה. נחזור עכשיו לעוברה שהעריכה. רבנו יונה בספרו שערי תשובה, הספר שוודאי סיימתם אותו בטח פעמיים שלוש בחודש אלול, אתם עוקדים לקראת הסיום השבוע. אומר רבנו יונה בשערי תשובה, שער ב', אות י' ב'. עוד אומר שלוי מאולו ושולוים, מאור עיניים ישמח לב, שמועה טובה תדשן עצם, אוזן שומע תוכחת חיים בקרב חכמים תלין. אומר לנו הספר רבנו יוינה, אכן זה פשר דבר, מאור עיניים ישמח לב, העין עבר נכבד מאוד, כי יראו בו את המאורות המשמחים את הלב, ונכבדת ממנו האוזן. מה יותר חשוב מהעין? אוזן. למה? כי ישמעו בה שמועה טובה שמדשנת את העצם. דרך האוזן אתה מגיע פנימה, העין, אתה רואה בעיניים שלך מאורות. זה לא חודר פנימה. זה חודר עין רואה ולב חומד. אבל כשאתה רוצה לחדור לעצמות של הבן אדם, איך אתה עושה את זה? שמועה טובה תדשן עצם, נכנס פנימה. שאין בו הרגשה ולא ידושן במאור עיניים,
בלתי ענוג יותר. ואמרו חז"ל, כי האוזן נכבדת משאר האיברים, שאם שימה את עינו נותן לו דמי עינו, ואם חרשו נותן לו דמי כולו. שמעת? עין נשלם לו רק מחיר העין, האוזן את כולו. בהמשך אומר רבנו יונה, ואמרו חז"ל, מדרש רבה, שמות רבה, פרשה חב"ז, נפל אדם מהגג ונשתברו איבריו. אדם עלה על הגג, נתח לעשות סוכה, טרח, נפל למטה, נשברו האיברים שלו. הלך רגליים, הלך ידיים, הלך חוט השדרה, חטף גם פה מאחור המכה. מה עושים איתו? לוקחים אותו למחלקה אורתופדית. מה עושים? גבס ברגל, גבס ברגל, גבס בידיים, גבס בגב, הראש לא מחובר, לא זז, ככה שוכב, נכון? על כל עבר שמים גבס, נפלא. כותב רבנו יונה, וצריך רטייה ותחבושת על כל איבר ואיבר מאיבריו ועצם מעצמיו. והחוטא אשר חטא בכל איבריו, ונחשב כאילו רפתה מכה באיבריו מכף רגל ועד ראש אין בו מתום. שנאמר מכף רגל והראש אין בו מתום. הקדוש ברוך הוא מרפא אותו בבת אחת. במה? ברטייה אחת הוא מרפא אותו מכף רגל ועד ראש. אומר הפסוק בשמיעת האוזן, שנאמר, עטו אוזניכם ולכו אליי, שמעו ותחי נפשכם. אומר רבנו יונה, כאשר רוצים לדבר לשכל, עם מה מדברים? לשכל אפשר לדבר עם העין. כשרוצים להגיע ללב של הבן אדם, עם מה מגיעים ללב? דרך האוזן. שמעתם את החלוקה? שרוצים לשכנע אותו באמצעות שכל, אתה מראה לו תמונות, הנה אתה רואה לייף, התמונות משכנעות את הגויאבה הזאת, זה עובד. כשאתה רוצה לדבר אל הלב, אתה יודע עם מה אתה אוהבת, אומר רבנו יונה, עם האוזן. רמה, למדנו כאן יסוד. אותה אישה מעוברת שהעריכה, היא יודעת שהיום יום כיפור, יודעת שהיום יום כיפור. היא צמה ברוך השם עד שעה 15:00, פתאום בשלוש אחרי צהריים היא מריחה ריח של אוכל, וברא שהעריכה. היא העריכה? לא העריכה. היא מריחה ריח. קיים הריח הזה, מרגישה ריח של בורקס עם גבינה בולגרית, עם סומסום. שלוש אחרי צהריים, גבינה בולגרית עם בורקס, משולש, בלי חובה ציצית. מרגישה את הריח של זה, והיא רוצה לאכול, והעובר קופץ. ומתייבש לה הפה, ויש הקרשים בעיניים, היא רואה שחור. רצים לרב ואומר, הרב, האישה מרגישה כך, אומר, היא צריכה לאכול, אבל תעשו טובה, קודם כל תגידו לה באוזן של יום יום כיפור. למי מדברים באוזן? אומר רבנו יונה, בעיניים מדברים לשכל, באוזניים מדברים ללב. הוא נקרא אוזן מלשון האזינו השמיים, האזינו השמיים מדברים לנשמה, ואז מה? מתגברים את הכוח של הנשמה על הגוף, אומר הספר עיני דעת. נותנים לנשמה יותר תעצומות מהגוף, לא מדברים לשכל שלו, השכל שלו מושבת כרגע, הוא רעב, הוא רוצה לאכול, אי אפשר להשבית אותו, יש רק דרך אחת להשבית אותו, אתם יודעים מה הדרך? לדבר אל הנשמה שלו, מדברים אל הנשמה, שימו לב אל הנשמה, לשם שמו והחלמה, מדברים אל הלב שלו, ומה אומרים לו? נכון, מצד הגוף אתה לא יכול להחזיק מעמד, אתה צריך לאכול. בואי תשמעי גברת אל הנשמה שאנחנו מדברים. לאיזה נשמה? לחלק הפנימי שמונח בך, כמו שאמרו קודם. מדברים אל העובר פנימה דרך האוזן. למה? כדי להגיע אל הלב שלה, כדי להגיע לנשמה של העובר, ולהעצים את הכוחות של העובר, שייתן הוראה לגוף, תשתוק כרגע. יש עוד 4 שעות עד היציאה. אם ככה בסייעתא דשמיא נוכל להבין דבר נפלא. וברא שהעריכה. לא כתוב שהוא ברא שהעריכה באמצע התאבון. מה זה העריכה? למה לא כתוב הוא ברא שבא לה לאכול? הוא ברא שהעריכה. מה זה ריח? ריח זה נשמה. מאיפה אני יודע שריח זה נשמה? כי הגמרא שואלת, מניין שמברכים על הריח שנאמר, כל הנשמה תהלל יה, הללויה. פירוש הדבר שריח קשור לנשמה. הוא ברא שהעריכה זה לא גוף שהעריח. הגוף לא צריך את האוכל עכשיו, הנשמה רוצה אוכל, הוא ברא שהעריכה, ריח קשור לנשמה. רבותיי, האיבר היחיד שלא חטא בחטא אדם הראשון, איזה איבר לא חטא? הריח, הוא היחידי שלא חטא. ולכן אומרים חז"ל במוצאי שבת, כשנפרדים מהנשמה היתרה, איך נפרדים ממנה?
בריח בורא מן הבשמים. רבותיי, אם ככה נוכל להבין, שאומר המאירי, כותב השערי ציון, שאומרים לאישה הזאת באוזן, יהיה לך בן תלמיד חכם, ירא שמיים. למי מדברים? לגוף או לנשמה? למי? לנשמה מעניין יראת שמיים. לגוף לא מעניין שאין בן יראת שמיים. מה מעניין את הגוף? שיהיה בן עם שוכתה, בוכתה ויחתה. זה מעניין אותה, נכון? בוכתות! מה העוברה השנייה שהעריכה? מה אמרה? רוצה לאכול! לא דיברו אל הנשמה שלה. היא רוצה לאכול! אז מה קרה לה? אוכל את רוצה? אין לה מה ללחוש שיהיה לך בן תלמיד חכם. לחשו לה! אני רוצה אוכל! את רוצה אוכל, איזה בן יצא לך? שבתא יוצר פירות. הבן שלך יעצור כל הזמן אוכל אצלו. כל הזמן יעטוף אוכל. רצית אוכל? רצית גשמיות? תקבלי בן גשמי. האישה הזאת שרצה אומרת, אני רוצה אוכל, אבל שווה לוותר על אוכל. אני שווה, אני רוצה נשמה. יהיה לך בן כמו רבי יוחנן. בטרם אצלך בבטן ידעתיך והקדשתיך, זה המעלה שלו. כותב המהרש"ו, חוש הריח הוא כוח הנשמה שנאמר בברכות, כל הנשמה תהללה הללויה. איזו דבר שהנשמה נהמת ממנו, ואומר זה הריח, אבל חוש הטעם הוא כוח גופני. אומר המהרש"ו, מזה הותר ביום הכיפורים הריח, ונאסר הטעם שהוא גופני. מותר לך להריח ביום הכיפורים פסמים, ברוך השם מביאים לך אנשים שרוצים לזכות את ישראל, מביאים לך לבית הכנסת עצי בסמים, מיני בסמים, עזבי בסמים, מביאים לך ברוך השם אתרוגים וכזה דבר שלם, כל חמש דקות הולכים להריח, להריח, ויש לך כאלה שמביאים ריח של טבק ונענה וזעתר וכל מה שיש לך במטבח, מביאים לבית הכנסת שתוכל להריח כדי לזכות במאה ברכות ביום הכיפורים. נפלא ביותר. למה? כי יום הכיפורים זה יום של נשמה, זה לא יום של גוף. אם זה לא יום של גוף, אומר לנו המהרש"ו, כוח רוחני הותר, כוח ריחני הותר, כי זה קשור לנשמה, ויום כיפר הוא יום של נשמה ולא יום של גוף. הוא יום שהוא מעין אוי לומה בו, ולכן באוי לומה בו אין בו לא אכילה ולא שתייה ולא שום דבר, אלא צדיקים יושבים ואת רותם בראשם ונענים מזיב השכינה. אבל מי שרוצה לאכול, ומה הוא קשור? הוא קשור לאוכל. אוכל לא הותר, אוכל זה דבר גשמי. אומר לנו המהרש"ו, ולזה היו ברא דאריכא והלחשה, סגי לה ולוולדה בריח, שהוא כוח הנשמה שמותר ביום הכיפורים. יצא ממנה ילד רוחני. מי יצא ממנה? רבי יוחנן שהוא רוחני. ואידה לא הלחישה, זה שלא קיבלה את זה, לא הספיקה לריח. מה היא רצתה? אוכל. מתאבה לדבר אסור ביום הכיפורים, לכן מה? רצה גופניות, יצא לבן יותר גשמי. עד כאן הדברים. רבותיי, יום הכיפורים הוא מעין אוי לומה בו. יום הכיפורים הוא זמן שהקדוש ברוך הוא יורד למטה. אומר חסם סופר, כשהקדוש ברוך הוא יורד למטה, יש כוח להגביר את הנשמה על הגוף. ולכן דווקא ביום הכיפורים לוחשים לה באוזן, היום יום הכיפורים. אם היא רוצה לאכול חזיר, לא אומרים לה חזיר. אם היא רוצה לאכול חמץ בפסח, לא אומרים לה פסח. מתי אומרים לה? ביום הכיפורים. למה? כי ביום הכיפורים הוא יום כולו רוחני. הגוף שלך מתרומם להיות בחינת מלאך. אתה יכול לדבר אל הגוף, כי הוא הפך להיות נשמה. אתה יכול לומר, האזינו השמיים, תשמע גם הגוף שלי, כי אתה הפכת להיות שמיים. אתה חלק אלוקה ממעל. רבותיי, אני רוצה לומר דבר נפלא. יום הכיפורים, אתם מכירים בני ברק, אבל רבותיי, יש מחוץ לבני ברק עוד כמה ערים, בכל מיני צבעים. יש ערים שיש בתי כנסת שמתפללים שם בשבת רגילה 30, 40, 50 איש. יש בבית הכנסת 500, 700 אלף מקומות ישיבה. אני לא רוצה למנות אותם, לא רוצה למנות. רבותיי, הייתי שנה אחת בבית הכנסת כזה. נכנסתי בשבת תשובה, היה בבית הכנסת 40 איש על 500 מקומות ישיבה. כל אחד יכל לשכב על 16 ספסלים. יומיים אחרי זה היה יום כיפור, שאלתי את הגבאי אם צריך להזמין מקום. אני חשבתי להתבדח. מה מקום? יש פה 40 איש, מה מקום? אמר, כבודו, אין מקום בכיפור. מה? אין מקום. מה? אין מקום. אין מקום! מה, טוב, אז אני לא בא. אומר, לא, אתה יכול לבוא. אבל מקום אין לך. אלא מה?
פה תשב בערבית, כי פה הזה הוא לא נמצא בערבית, הוא הולך לרבי ממוז'יץ, ופה תתפלל בשחרית, כי הוא הולך לשמוע את החזן. אמרתי, יופי, נתן לי שתי מקומות. חשבתי, אומר בדיחות. הגעתי לכל נדרי רבותיי, אין מקום להכניס מסמר. מסמר. חוץ מ-500 כיסאות קטר שנמצאים בחוץ, עם 30 ארגזים של כיפות לבנות. וכולם על החלונות יושבים ומחכים לכל נדרי, כל נדרי. ואתה שואל את עצמך שאלה, ריבונו של עולם, למה הם באים? שבת היינו פה 40 איש, שבת חמורה מיום כיפור. שבת בסקילה, יום הכיפורים בקרת, למה הם באים? אתם יודעים למה הם באים? כי כשהקדוש ברוך הוא יורד למטה על הגוזלים שלו, אז הגוזלים מתעוררים. כנשר יאיר קינו על גוזליו ירחף, הקדוש ברוך הוא יורד. כשהוא יורד גם אלה שהם רחוקים, לא מכירים שבת. הם מרגישים שהקדוש ברוך הוא פה. ושמרגישים שהקדוש ברוך הוא פה, הם זזים. לאיפה הם זזים? לבתי הכנסיות ובתי המדרשות. זה כנשר יאיר קינו. רבותיי, מצאתי דובר נוירו, נוירו ביויסר. במדרש בשיר השירים על הפסוק, על כן על אמות האבוכה. אילו דבורים שמחוסים ממנו, מתגלים לו. על אמות, אומר המדרש, אלו גרים, ויש אומרים אלו בעלי תשובה. כותב הרב זייצ'יק דובר נוירו. חז"ל הקדושים אומרים, מה הקדוש ברוך הוא יושב בחדרי חדרים, אף הנשמה יושבת בחדרי חדרים. הנשמה היא חלק אלוהי קומימל. כשהקדוש ברוך הוא יורד למטה, הנשמה שהיא חלק אלוהי קומימנו, היא מרגישה הוא פה. אז מי שכל הזמן דבוק לקדוש ברוך הוא, רק תוקים בשופר, הוא כבר מתעורר. בראש חודש אלול, הוא כבר נמצא בתוך האווירה. יש כאלה רק בראשון לספטמבר. חוזרים מהחופש, חוזרים משוויץ, חוזרים, אז הם מתעוררים. יש כאלה שרק ביום הראשון של הסליחות, יש כאלה רק בראש השנה. אבל יש כאלה שבאים רק מתי? רק ביום הכיפורים. למה? כנשר יאיר קינו על גוזליו ירחף, הוא ירד. הוא עבר מאילן לשילן, משוחה לשוחה, הוא נענה את העצים מראש חודש אלול, הכל מתנדנד. כשהוא נחת על העץ, הגוזלים מתעוררים. אם הם לא מתעוררים, זה סכנת נפשות. מביא הרב חיים זייצ'יק מדרש, פחד אלוקים, פחד אלוקים. אומר המדרש בשיר השירים, רות רבה פרשה וב. כולנו מכירים את הסיפור של אלישע בן אבויה. אלישע בן אבויה, המכונה אחר, הרבי של רב מאיר. אלישע בן אבויה בארבעה שעלו למרום, אלישע בן אבויה ראה מחזה, רבי עקיבא הזהיר אותם קודם, הוא ראה מחזה שאדם נוסף יושב במרום וידע שאין ישיבה במרום רק לקדוש ברוך הוא, ירד למטה ופקר ירד מן הדרך. הסיפור שלו נמצא במסכת חגיגה, מי שירצה יעיין שם בפנים. רבו ישראל. מספר המדרש בשיר השירים, תשמעו, תקבלו פחד אלוקים. מספר אלישע בן אבויה, פעם אחת הייתי רוכב על סוס ביום הכיפורים שחל להיות בשבת אחורי בית הכנסת. אני חוזר. אומר אלישע בן אבויה, פעם אחת רכבתי על סוס ביום הכיפורים שחל להיות בשבת אחורי בית הכנסת. ושמעתי בת קול מפוצצת ואומרת, שובו בנים שובבים חוץ מאלישע בן אבויה, שהיה יודע כוחי ומרד בי. שמעתם? אף אחד לא התעלף פה. אלישע בן אבויה רכב על סוס בשבת שחל להיות ביום הכיפורים, ואיפה הוא היה? אחוי רבס הכנסת. יש גרסה שאומרת, אחוי רבס המקדוש. ושמע בת קול מפוצצת ואומרת, שובו בונים שובבים חוץ מאחר. שמה הוא עשה? שיודע כוחי ומרד בי. שואל הרב זייצ'יק, אני לא מבין. מה עושה אחד שירד מן הדרך? מה עושה אחד שכופר? רחמנא ליצלן. מה עושה אחד שהוא לא מאמין בכלום? איפה הוא נמצא ביום כיפור? בים הוא נמצא. הוא הולך ללמוד מה עשה יוינו. הולך לים. אם הוא לא בים, הוא כלוא בבית.
מה הביא את אלישע בן אבויה להגיע לחוירה בית הכנסת ביום הכיפורים? שואל הרב זייצ'יק. אומר הרב זייצ'יק, אתה יודע למה? כי ביום כיפור הקדוש ברוך הוא יורד למטה, והוא צועק לכולם, שובו בונים, שויבבים, ילדים, אני פה! תעלו איתי ביחד על הכתפיים, אני מרים אתכם! והבת קול שהוא שמע היא בת קול ששומע כל יהודי, גם מי שרחוק מתורה ומצוות, שומע את הצעקה הזאת, שובו! בוא אליי הבן שלי, אני רוצה אותך כמו שאתה, איך שאתה במצב שלך, חזור אליי. אתה בן שלי ואני אקבל אותך, איך שאתה נראה, באיזה מצב שתהיה. הוא שמע את הבת קול. הבת קול השנייה לא הייתה בת קול. מה אמרה הבת קול? שובו בונים שויבבים, אל מי דיבר? הבת קול קרא לאלישע בן אבויה מהבית, הקדוש ברוך הוא אמר לו, אלישע בוא! אלישע, אני מחכה לך. אלישע, איפה שהגעת, לאיפה שהדרדרת, אני פה. אלישע, בוא, הילד שלי, אני מחכה לך. שובו. הוא צעק לו ככה. בני, אני מחכה לך. זה מה שהוא אמר לו. אלישע, לאיפה הלכת? הגיע הגוף שלו ואמר לו תשובה. מה הוא אמר לו? אלישע, חוץ מאחר. עזוב, זה לא בשבילך. עזוב, אתה יודע איפה הגעת. אתה יודע איפה אתה נמצא, אלישע? חשבת במצב שלך עם הקוקו והגילים והתספורת הזאת והג'ינסים האחורים? אתה חושב שהוא צריך אותך? מה, אתה קופת צדקה? מי צריך אותך? מה, הוא צריך אותך? באמת אתה חושב רציני? מי מדבר ככה? לא, הבת קול אמרה את זה. הבת קול אמרה, שובו! הוא צועק לניר ולסניר ולאלון ולדבורה ולסתיו ולסתווית ולמי שאתה רוצה. שובו! הוא צועק לכולם, ילדים, תבואו, אני פה למטה, תעלו לי על הכתפיים. אבל הגוף אומר, חוץ ממך, הוא לא מתכוון אליך. שמעת בת קול, אבל אחד כמוך, מה קרה לך? אתה התחל לשבש, מה? זה לא נכון. הגוף אומר, אין לך סיכוי, חבל על הזמן. ביום כיפור, כשהקדוש ברוך הוא יורד למטה, כולם מרגישים, אין אחד שלא מרגיש. ביום כיפור יש כוח מיוחד, ויעזור אשר לשווים, כאשר אין יד טיבה משגת. אם רק תשמע את הבת קול ששובו ותגיד, אבא, בוא נתחבק בחדרה, בוא נתאחד בחזרה, אבא, אני אוהב אותך. אין אחד שהקדוש ברוך הוא לא מקבל אותו, אין אחד שהוא לא מקבל אותו. אין מצב כזה. רבותיי, ביום הכיפורים יש כוח ליום הזה לבוא ולהחזיר אותנו אל האבא. יש כוח לבוא ולהתחבר אל האבא, אל האבא שלנו שבשמיים. שלא יאמר אדם, אני מכיר את עצמי, אתה לא מכיר את עצמך. ורחץ השם צועד בנו ציון, אומר הנביא. אתה יודע מה עושה הקדוש ברוך הוא? אתה יודע מה הקדוש ברוך הוא עושה? תסלחו לי חוץ מכבודכם רבותיי. תינוק שקם בשבע בבוקר, שש בבוקר, ההורים שלו ישנים. התינוק קם, רחמנא ליצלן, הוא היה מלא. מהאוצר היציאות שהוא יצא בלילה. הוא צועק, אבא, אמא, והם ישנים טוב, מה לעשות? זה מציק לו. הוא מסיר מעצמו את החיתול, ומה הוא עושה? מטנף את עצמו מלמעלה עד למטה. גועל רפש, רק להתקרב לחדר הזה. ואמא שוש קורא בבוקר, והוא ראה אותו מלמעלה עד למטה, אין בו מתום, הכל מתונף. מה אמא עושה? לוקחת אותו לאמבטיה, מביאה אותו לאמבטיה, שמה אותו בטוש, שמה... איך קוראים לזה? את המקל הזה, טוש, כן? לוקחת את הטוש ושמה לא קר, לא חם, ומתיזה עליו ימינה שמאלה, ושמה עליו דוקטור פישר, ומסדרת לו יפה את הטלטל, ושמה אותו על המשטח הזה. מוי שלי! מה קרה? ורוחץ השם דוי ציוי! הקדוש ברוך הוא ביום הכיפורים רוחץ אותנו מהתועבה של האבונות. תצעק, אבא! אבא, אני מלוכלך, תעזור לי, אני רוצה להתנקות. אבא צועק, שובו, אני מחכה לך. לכל אחד, אברהם, זייליג, יחזקאל, דבורה, שרה, ניר ושניר, ומה שאתה רוצה, כולם תבואו. אני ארחץ את כולכם. אבל יש רק דרישה אחת. אתה יודע מה הדרישה? אני יורד למטה, אתה צריך לעשות פעולה אחת, בשונה מנץ ובשונה מבז. מה עושה נץ, מה עושה בז? הם פסיביים. מגיע הנץ, מעביר אותו מקום.
אצל הנשר הוא יורד למטה. מה צריכים לעשות הגוזלים? לעלות על הגב. הנשר לא מעלה אותם. אומר, אני הגעתי. אתה תעשה פעולה אחת, תרים את הרגל, תעלה על הגב, אני לוקח אותך למעלה. כנשר יאיר קינו על גוזליו, איך אומר רשי, הנשר לוקח אותנו לכתפיים. צעד אחד צריך לעשות. פיתחו לי פתח כחודוי של מחט, ואני אבטח לכם פתח שהגלות וקרונות. שובו אליי ואשובו עליכם. תחזרו אליי, תרימו את הרגל, תגידו, אבא, אני רוצה לעלות עליך. אבא, אני רוצה לטפס עליך. אם כך תגיד לקדוש ברוך הוא, אני מבטיח לך שהקדוש ברוך הוא לא יגיד לך לא. קדוש ברוך הוא צועק, שובו בנים, אומר, בואו ילדים, אני יורד למטה, כפיר מראש חודש אלול. מאז אני עובר מענף לענף, משוחה לשוחה, בואו ילדים, בואו. תעלו לי על הכתף ואני מרים אתכם למעלה. וזהו היום הזה שאנחנו מתקרבים אליו. שעות עד היום הגדול הזה. רבותיי, תראו איפה אנחנו נמצאים. הייתם מאמינים מצב כזה? הייתם מאמינים? ראש השונה, הייתי בטוח. אני רוצה מהחדשות של ראש השונה, יש הודעה מטעם משרד הבריאות. אין מאומתים. אין מאומתים, הייתי בטוח שכולם החלימו. כל האלה מהטיפול נמרץ מונשמים, הורידו להם את המסכות, וברוך השם, אלכוג'ל, ישמרו את זה בעזרת השם לפסח, לנקות את החלונות, ואת המסכות ישמרו לפורים, ונגמר הסיפור. שמעתם מה קורה? 7,000 מאומתים, 8,000 מאומתים, סגר! סוגרים עלינו את המדינה! מותר להתפלל בבת הכנסת ביום הכיפורים? לא יודע, 20, 30, בחוץ, בגינה, במרפסת? יום כיפור! הקדוש ברוך הוא, רשי אומר, בספר איוב, הקדוש ברוך הוא כמו נשר שמגן על אהרון הכהן כדי שלא יפריעו פמליה של מעלה, לאהרון הכהן להיכנס לקודש הקודשים, שמשם יש לו את כל האוכל לכל השנה. מה קורה כאן? מצליח לבטל לנו באמצעות המגפה הזאת את ראש השונה, את יום כיפר. יום כיפור בגינה? יום כיפור ברחוב? זה הקדוש ברוך הוא רוצה? אין לנו דבר, אנחנו לא יודעים. אין לנו מושג. אבל בתפילת יום כיפור, בסליחות שאומרים בתפילת המוסף אצל האשכנזים, אומר הפייטן, מה נדבר פני משרים דובר? ומה נענה לממנו מענה? ומה נצטדק פני לובש דקה? גם עלינו טובות ושילמנו רעות. ומה יש לנו עוד צדקה? ולזעוק עוד אל פני המלך. אין מה לעשות. אומר הפייטן, דבר אחד אפשר לעשות. לצעוק. אבא, די! אין מה לעשות. ואנחנו נאמר כולנו בתפילת נעילה, בפיוט המרטיט כל כך, מידת הרחמים עלינו התגלגלי, ולפני קונך תפילתנו אפילי, ובעד עמך חכמים שאלי, כי כל לבב דווי וכל ראש לחולי. היא רצון מלפניך שומע כל בחיות, שתשים דמעותינו בנותך להיות, ותצילנו מכל גזרות קשות אכזריות, כי לך לבד עינינו תלויות. זה הבקשות של יום כיפר, זה התפילות של נעילה. רבותיי, אין לנו מושג. אנחנו כבר לא יודעים מה הקדוש ברוך הוא רוצה. לא יודעים. אתה לא יודע. אומר הפייטן, אתה יודע מה אתה שאתה לא יודע? לצעוק אל המלך, אבא די! לא יכולים יותר. רוצים להתפלל, רוצים ללמוד, אבא תן לנו את האפשרות. רוצים להתקרב אליך. אתה היית שומר שלא יפריעו לכהן הגדול שיכנס ביום הכיפורים. אתה סילקת אותם. אתה עכשיו הבאת לנו שיפריעו לנו את התפילה ביום כיפור. למה? ריבונו של עולם, מה זה? פירוש הדבר שהקדוש ברוך הוא צועק, זו צעקה של הקדוש ברוך הוא. הוא צועק. מה הוא צועק? שובו בנים שובבים, תחזרו אליי. הקדוש ברוך הוא אומר, ילדים, תחזרו. הייתם רחוקים יותר מדי. תתקרבו אליי, אני חוצה אתכם, תתקרבו.
ישבתי השבוע, חשבתי, מה להגיד, מה להתקרב? קדושת בית הכנסת, דיברנו, לשון הרע, דיברנו, על מה? חבותיי, אתה יושב, חושב, על מה? אתה לא יודע על מה? להגיד למישהו במה להתחזק, מי אתה שתגיד? מה אתה? תחזק בתורה, ודאי, צריך לחזק בצניעות, ודאי, בקדושה, ודאי, בתארה, ודאי, הכל, אני חסד, ודאי, כל דבר. אתה אגיד למישהו פלוני, אגיד אני על זה בסדר. כל אחד יסתכל במראה ויראה על מה לחזק. אני לא יודע. דבר אחד אני יודע. חז"ל הקדושים מספרים שימי דוד המלך הייתה מגפה. ושם היה דוד המלך. דוד המלך נעים זמירות ישראל, רגל רביעי במרכבה. הייתה מגפה. ודוד המלך שאל מה לעשות במגפה, ומה עשה דוד המלך? הוא תיקן תקנה של מה? מאה ברכות. זהו, תיקן מאה ברכות. רבותיי, הוא כבר תיקן מאה ברכות. אנחנו אומרים ברכות. המשתברור עושה חשבון, איך אנחנו מקיימים בכל יום מאה ברכות. שבת חסר לנו, יום כיפור חסר לנו. אומר המשתברור, צריך להוסיף, לכוון, בזה שעולה לתורה, לברכת ההפטרה, להריח בסמים, לעשות כל כדי שיהיה לך מאה ברכות ביום כיפור. רבותיי, השאלה אם זה באמת ברכה. כשאנחנו אומרים ברכה, אתה באמת יודע שאמרת ברכה? אתה באמת יודע? אומרים מאה ברכות כל יום. אני לא חושד, אין יהודי שבו שלא אומר מאה ברכות. שלוש תפילות עמידה, רק בזה יש לו 57 ברכות ביום. בבוקר, הברכות של ברכות השחר. תשאל יהודי בבוקר, תגיד, בירכת היום בבוקר פוקח עיוורים? כנראה שכן. מה זאת אומרת כנראה שכן? אתה בטוח שבירכת? כנראה שכן. אני יודע שהתחלתי בנותן לשכר ובינה, וגמרתי הגומל חסדים טובים לעמו ישראל, כנראה שזה היה בתוכו, אני לא יודע להגיד לך בדיוק. כנראה, הוא הטעין את המחסנית, וגמר אותה מההתחלה. מתי הוא בטוח שהוא בירך פוקח עיוורים? שהוא קם בבוקר והעין שלו לא נפתחה. הייתה לו שעורה בעין והיא לא נפתחה. הוא קם בודק, הוא רואה הכל סגור. הוא מנסה לפתוח, זה סגור. שם משחה, שם הזה, שם רוחץ, שם זה, יופי, נפתח. כשהוא בא לבית הכנסת, פוקח עיוורים, הוא כזה ששומעים אותו עד החדר ההוא. כולם פותחים את הדלת, לשאול מה קרה. למה? אתה מתי אתה מברך את הברכה בהתאהבות? זה שאתה כואב, אתה חש. הנה, הקדוש ברוך הוא נתן לך. רבותיי, איזו ברכה אנחנו מברכים הכי הרבה פעמים ביום. איזו ברכה? לא, אני לא חושב שאשר יצר. אני חושב שהכל נהיה מדברו, זה הברכה שמברכים הכי הרבה. אני חושב ככה, אולי כל אחד לפומדר גדילי, אני לא יודע. אני חושב, מים אתה שותה, כמה כוסות, קפה כמה כוסות, ואתה אוכל מדי פעם איזה, אני יודע, משהו, שהכל נהיה מדברו, סביר להניח. אולי נעשה סטטיסטיקה, כמה מברכים את זה. שמעתי פעם יהוד סיפור כל כך יפה, אני לא זוכר על מי סיפרו אותו, ניסיתי לזכר בשם, אולי אני אזכר עוד מעט. היה יהודי בירושלים מגיד שיעור, מגיד שיעור בדף היומי. השיעור היה כל בוקר 4:30. 4:30 בבוקר, אנשים של פעם, לא כאלה שמתפללים פה ומחברים תמיד של שחר עם תמיד של בן 40. נדבר על אנשים שקמו ב-4:30, אמרו תיקון חצות באמצע הלילה, וקמו, או שקמו אז וכבר נשארו עד 4:30. מה היה עושה? היה מכין להם כוסות תה וקפה. היו משתתפים, היה מגיד שיעור, והיה מכין להם 30-40 כוסות תה וקפה. היה מכין חצאי כוסות וקפה, והיה שם סוכר, והיה שם חלב, חלק בלי חלב, חלק עם חלב, חרצו תה, חלק קפה, היה מסדר, הכיר כל אחד. חס כאילו אוהב קפה שחור, זה אוהב נס, זה אוהב גרגירים, זה אוהב עם סוכרזית, זה אוהב עם סוכר, זה אוהב שתי ספקיות סולות. קיצר, יום אחד הוא בא לשיעור מרבותיי, היום עלה לי רעיון. עלה לי רעיון, נפלא! מה רעיון? כל הזמן אני חושב, מי המציא את הקפה הזה? מאיפה באה המצאה הלא נורמלית הזאת? למה? לוקחים מים ושמים בתוכו קפה. מים רותחים עם קפה. מה זה נהיה? שחור כמו הלילה. כן? מר כמו מי סוטה. מה אתה שותה את זה? לא, אתה אישה לשתות את זה ככה. אז מה עושים? שמים סוכר. שתי שוקיות סוכר, פיין. שמת סוכר, אז זה שחור מדי, אז מה אתה עושה? שם חלב שיהיה לבן.
לא הבנתי. אתה רוצה את זה שחור, למה אתה שם לבן? אתה רוצה את זה חם, למה אתה מקרה את זה עם חלב? אתה אוהב מר, למה אתה שם מתוק? ולא ידעתי מה פשר ההמצאה הזאת שנקראת קפה. אם אתה רוצה קפה שחור, תשתה שחור, בלי סוכר, שחור, נקודה. אתה לא רוצה שחור, אתה רוצה לבן, אז תשתה חלב, מים עם חלב, יהיה לבן. לא. הוא לוקח שחור והוא מר, ושם בתוכו חלב קר כדי לקרר את החום ולהפוך אותו ללבן, ושם בתוכו סוכר כדי להבטיק את המרירות. מי המציא את הדבר הזה? אמרתי לעצמי, ההמצאה הזאת, זה צריך לשתות כל בוקר לפתיחה של הבוקר. למה? מסיבה פשוטה. אתה קם בבוקר, אתה לא יודע מה הולך להיות היום, קר או חם, שחור או לבן, מתוק או מר. אתה מרים את הכוס, אתה אומר, ריבונו שלום, לא יודע מה הולך להיות היום. בכל מצב, מה שיהיה, שהכל נהיה בדברו. זהו. אם יהיה יום שחור, אתה בעל הבית. יהיה יום לבן, אתה בעל הבית. יהיה מתוק, אתה בעל הבית. יהיה מר, אתה בעל הבית. יהיה חם, אתה בעל הבית. יהיה קר, אתה בעל הבית. זה שהכל נהיה מדברו. כך הוא אמר לעצמו. ישבתי היום וחשבתי, רבותיי, אתה מרגיש טעם או אתה לא מרגיש טעם? אתה מרגיש ריח? או אתה לא מרגיש ריח. אתה שלילי או אתה חיובי. אתה ב-20 שבתוך הבית הכנסת או מה-30 שבגינה. אתה קוראים לך, אתה בתוך ניילון או מחוץ לניילון. אתה בקפסולה או אתה בנוזל. אתה בנוזל או אתה בכדור. איפה אתה? מי אתה? לא יודע. אני יודע דבר אחד. שהכל נהיה בדברו. הכל ממנו. הוא הבעל הבית, הוא מכתיב, הוא רוצה משהו מאיתנו. לא יודע מה. כל אחד בשלו הוא צועק, שובו בנים שובבים, תחזרו אליי. הקדוש ברוך הוא יורד למטה. הוא יורד למטה, הוא מבקש מאיתנו שהברכות יעצרו את המגפה. איך עוצרים את המגפה? שנדע מה ברכנו. שנדע מה ברכנו. החתם סופר, זכותו תגן עלינו, החתם סופר. היה משבק, היה לו משמש בקודש. המשמש בקודש הזה היה מכין לו צלח, מגש עם ארוחת בוקר, שתי פרוסות, דייסה, לבן, היה מכין לו את זה מחוץ לחדר. פעמים החתם סופר פתח את הדלת, היה 9 בבוקר, אחרי שחרית פעמים 10, פעמים 11, לא היה ידוע. 11:15 ראה המשבק שהחתם סופר לא פתח, הוא אמר זהו, הוא כבר יאכל רק צהריים. נטל ידיים, אכלת לחם, אכלת סלט, אכלת לבן, אכלת גבינה, בערך ברכת המזון, 10:50, החתם סופר פותח את הדלת. הוא אומר, כן, אפשר הרמברנגן, מכן הרמברנגן לפרישטיק, אפשר להכניס את ארוחת בוקר. הוא אומר לו, רבי, מרוב פחד, הרבי כבר אכל. מה יגיד לה, אני אכלתי את זה. הרבי כבר אכל. אמר לו החתם סופר, יכול להיות שכבר אכלתי, זה אני לא זוכר, אבל לא ברכתי. אם הייתי מברך, הייתי זוכר. אנחנו, אין לנו בעיה. ברחנו, לא ברחנו, הכל, מה הבעיה? אף אחד לא ישכח אם הוא אכל. יש שאלה, אם אמרת יעלה ויבוא, הוא אמרת רצה ואחליצנו במקום. אין לך בעיה, למה? מה שמדהים, מה שחשוב לנו זה ברכת המזון. מה שחשוב לנו זה האוכל, לא ברכת המזון. חתם סופר אמר, אם הייתי אוכל, הייתי יודע, כי ברחתי. זה לא יוצא כלאחר יד. אולי שהקדוש ברוך הוא ממשיך את זה אחרי ראש השונה במלוא העוצמה. הולכים לסגר, רבותיי, בזמן חירותנו ישבנו בבית, בזמן שמחתנו אנחנו הולכים לשבת בבית, בזמן כיפורנו אנחנו הולכים לשבת בבית. מה אומר הקדוש ברוך הוא אם לא צעקה? שובו בנים. אומר, אני פה, תעלו עליי על הכתפיים, אני מרים אתכם. הקדוש ברוך הוא אומר, כנשר ירקינו, אני מרים אתכם. בואו נתפוס כל אחד משהו צריך להשתפר. נקבל עצמנו קבלה שעוצרת מגפה, 100 ברכות עם כוונה. אפשר לברך ברכה בחלוקה של 3. ברוך אתה השם, עוצרים. אלוקינו מלך העולם, עוצרים, שהכל נהיה מדברו. לפחות פעם אחת ביום. פעמיים ביום. אתה עושה את זה, זה הופך להיות הרגל. ואולי הקבלה הזאת תביא עלינו את עצירת המגפה. שעות ספורות לפני יום הכיפורים. כולנו תפילה לקדוש ברוך הוא. הוא כתב אותנו בראש השנה, ויחתום אותנו בעזרת השם ביום הכיפורים. שהקדוש ברוך הוא יחתום את כולנו לשנים רבות נעימות וטובות. שנים של עלייה בתורה וביראת שמיים. שנים של פרנסה בשפע. שנים של שידוכים.
שנים של זרע של קיימא, שנים של שלום בית, שנים של נחת לקדושה מכל יוצא חלצנו. שנה שנזכה בעזרת השם לראות כהנים בעבודתם ולוויים בשירם ולזמרם בבניין בית הבחירה במהרה בימינו, אמן ואמן.